הרמת גני הגדול על ראש שמחתנו במשחק המרכזי של המחזור החמישי בליגה הלאומית. אנחנו כאן עם הצוות המורחב שלנו להעביר לכם את כל היופי הזה. הולך להיות שמח, זה בטוח. אלן שי האוזמן. היי, מה העניינים? על הכיף גדול, תשמע. מדהים. תחושה של סוף עונה מבחינת החשיבות, מבחינת האמוציות שאנחנו מקבלים מהקהל ושנראה גם על הפרקט. תשמע, אנחנו באים לפה מאהבה, אבל אין אהבה גדולה בין שני המועדונים האלה. אתה מרגיש את זה ביציע, אתה מרגיש את זה ברמת העסקנים, הנהלות, יושבי ראש. הולך להיות היום מאוד מעניין. טוב, המצב הטבלאי של שתי הקבוצות, לא מי יודע מה הם, שני המועדונים ציפו להיות במקומות גבוהים יותר בשלב הזה של העונה. אז אפשר לראות את עירוני רמת גן במקום השביעי, שני ניצחונות, שני הפסדים, מאזן ספיגה וכליה, לא מי יודע כמה. מבחינת הפועל רמת גן גבעתיים, העולה החדשה לליגה הזו, מצבה טוב עוד פחות, היא במקום השמיני, ניצחון בודד, שלושה הפסדים. יש לזה הסברים מקצועיים, אנחנו מיד ניכנס וניגע בעניינים האלה. אבל נגיד לפני הכל, ערב טוב לניר קפלן שילווה ערב את שתי הרמת גניות, מיד אחרי שנעיף מבט על משחקי המחזור. ניר, ערב טוב. כן, אוקיי, חיכיתי בסבלנות. אז ערב טוב, כבר שומעים את העובדה שזה לא עוד משחק בליגה הלאומית, וזה ממש לא עוד משחק בליגה הלאומית. רק על הדרבי מדברים ברמת גן בימים האחרונים, ועכשיו שהוא הגיע, מרגישים את זה גם ביציע, גם השחקנים, שרובם בכלל לא נולדו, שהיה הדרבי האחרון בין עירוני רמת גן להפועל רמת גן. שון דניאל, למשל, היה בן מינוס שלוש. תודה, ניר. טוב, אנחנו מתקשים לשמוע אותו, הוא מתקשה לשמוע אותנו. תראה את התמונות. זה קהל שהגיע לפה כבר אחר הצהריים. אני הגעתי מוקדם מאוד לאולם הזה ועדיין התקשיתי למצוא מקומות חנייה. אומרים לי שהכיסאות הריקים הללו יתמלאו בהמשך הערב, ואם לא, אז הקבוצה המקומית תצטרך לתת את הדין, כי אנחנו מכירים את החוק הזה שמקצים 10% מתכולת האולם לקבוצה היריבה, אבל כל זאת כאמור בתנאי שהחלק שלך, 90% שלך ממלאים את האולם. ברור, נחיה ונראה. טוב, בואו נדבר קצת כדורסל, קצת על ההיסטוריה של המועדונים האלה, קצת על האש שהמועדונים האלה מושכים לקראת ההתמודדות הערב. תראה, עירוני רמת גן היה מועדון במצב כלכלי ובכלל בעייתי. בשנה שעברה הפך להיות סוג של קבוצת בת, הם לא יודעו בזה, קבוצת בת של מכבי תל אביב, השקיע כספים ולמעשה היה פה פרויקט בנדר. שלובה בכסות של כל מיני שחקנים צעירים נוספים, אבל צוות של מכבי תל אביב מרמת המאמן שהתחלף ועד רמת מאמן הכושר. השנה המורבות של מכבי תל אביב היא מינימלית, אולי בעיקר ברמת המאמן. ועירוני רמת גן, בניגוד לשנה שעברה, מצהירה מאוד גבוה, היא רוצה לעלות ליגה. ואנחנו אולי נדבר על השחקנים שאמורים לקחת אותה לשם. טוב, אז בוא נדבר באמת על הקבוצה הזו. אנחנו מתרכזים באיש עם הגב אלינו, שון דניאל. שחקן לגיטימי בליגה הבחירה, עשה שם כמה וכמה שנים, נשאר בסגול רק של רמת גן, אחרי שעזב את הסגול החולוני, הרבה תלוי ביכולת שלו. אם אנחנו מדברים על שחקנים שאמורים ליצור ברמת גן, ושון דניאל לא מוכר כזה שחקן שמייצר יותר מדי בכדרור, העונה הזאת הוא כן. אם אתה מדבר על שחקנים כמוהו, איתי גרינבו, אם הם אמורים לתת את הערך המוסף, כי בינתיים ברמת גן יש אכזבה משני הזרים, ומדברים בכל רם על החלפה של אחד או שניים מהם. טוב, יהיה מעניין לראות את שון דניאל, גם אח שלו ברוסטר של... אמרתי רמת גן, התכוונתי עירוני רמת גן. בוודאי, בוודאי. קפלן, תן לנו קצת יותר לעומק על הקבוצה שמארחת הערב את המשחק הזה. כן, דווקא בקבוצה שמארחת את המשחק הזה, ואולי כקונטרס לקולות שאנחנו שומעים מהפועל, ועירוני רמת גן לא מדברים על יריבות חמה, על יריבות מרה, מדברים על משחק כדורסל שצריך לנצח. בסופו של יום קצת מורידים את גובה להבות, אבל זה לא כל כך עוזר להם. כפי שאמרנו בימים האחרונים, אי אפשר לסובב ברמת גן בלי לשמוע על הדרבי. זאת למרות שרוב השחקנים, רובם המכריע של השחקנים של עירוני רמת גן, הם לא בני המקום, אבל הם מרגישים את זה. אפילו מאמן הקבוצה שבוא נגיד לא בדיוק למד בבליך, גם הוא יודע שזה לא סתם עוד משחק. You weren't born and raised in רמת גן, but you must feel the atmosphere. Yeah, well, everybody here showed me and told me while preparing this game how important this is for our team and for our fans and for our club. So definitely I feel the atmosphere. The tension is building up as the games approach, and I think everybody is well prepared and welcomes this game with great attitude.
This is the first time we're going to see your team in our broadcast. Who is Ironi Ramat Gan this season? Well, this year we have a very balanced team. We have veteran guys, experienced guys, and young players that are coming. We also think that we are building our team chemistry. We are working a lot and trying to establish ourselves as one of the top teams in this league. טוב, אז זה המאמן של הקבוצה המקומית. נתחיל לגבוהים, כך נכתב ברזומה שלו. בא עם החבר'ה של שני גבוהים אחרים, כאמור בויצ'יץ' ובנדר. יכול להיות שהוא ימנה את מכבי? יש אופנינג, אתה אומר. טוב, יש גם יריבה ממול, יריבה שצריכה כבר להתחיל לייצר ניצחונות, כי זה לא ממש קורה לה בתקופה האחרונה. ויש לה שחקן אחד שהוא כל כך חשוב למערכת הזו, שאם הוא לא יהיה טוב היום, חבל להם על הזמן. תראה, אנחנו מדברים על המאזן השלילי של הפועל רמת גן 1-3, הבעיה, זה נשמע לנו לא הגיוני, כי אנחנו זוכרים שהם ניצחו את חולון והדיחו עם הצגה גדולה של יועד בית יוסף. ויועד בית יוסף פתח את העונה הזאת בסערה, וזה השכיח במעט את העובדה שאין להפועל רמת גן שחקנים שיכולים לייצר חוץ ממנו בכלל. בשני המחזורים האחרונים, קבוצות התרכזו, ביצעו התאמות והקשו מאוד על יועד את החיים, והקשה מאוד על הקבוצה שלו, הפועל רמת גן, את החיים. יועד בית יוסף הוא אולי הגארד הכי דומיננטי שיש בליגה הזאת, בלי עזרה מהחברים שלו יהיה קשה מאוד להפועל רמת גן לנצח. על מה עוד מדברים בקבוצה האורחת הערב, ניר? מאוד פשוט, מדברים על היום שלא חיכו מרגע שהוקם המועדון הזה מחדש. הפועל רמת גן גבעתיים מגיעים מאוד ברוכים לדרבי הזה, ואולי עוזר לזה היחס המחפיר לדבריהם שהם מקבלים מעירוני. נגעתם בזה, רק נציין שהם מציינים את העובדה שהקופות נפתחו רק לפני פחות משעה, ולא הייתה מחירה מוקדמת, כך שהיה לחץ מאוד גדול על הקופות כאן בזיסמן. מדברים על כמות הזמנות שנמוכה מהמינימום המוגדר בתקנון, בעיכוב וקבלת כדורים לחימום, אבל אומרים מהפועל רמת גן, זה רק מדליק אותנו, אנחנו באים חמים גם ככה, ועכשיו אנחנו חמים עוד יותר, ובתוך כל הבלגן הזה, הנה איש שפשוט רוצה לנצח משחק כדורסל. יניב, יש מי שאומר שבהפועל רמת גן מחכים עם המשחק הזה עוד מהעונה שעברה, אולי עוד לפני. איך התחושות שעכשיו הוא הגיע? תחושות מצוינות. זה בשבילנו יום מאוד מיוחד. אנחנו לפני רגע היינו בליגות יותר נמוכות, והיום אנחנו בליגה של הגדולים, ואנחנו מאוד מחכים ודרוכים לקראת המשחק, כמו לקראת כל משחק בליגה הזאת. מנסים ליהנות. אם נדבר כדורסל, יחסי הכוחות בין הקבוצות נכון לעכשיו? יחסי כוחות שקולים. מכבי קבוצה טובה, הם בנו פה סגל טוב השנה, והם חיזקו את עצמם ברגע האחרון עם גל איתן. קבוצה טובה, אנחנו הוכחנו גם שאנחנו קבוצה טובה, ואנחנו מקווים להביא את זה היום למגרש. הנה דורון ג'אמצ'י, אחד מהשחקנים הגדולים, אם לא הגדול, בתולדות עירוני רמת גן, והוא חלק מעוד חמישה, עוד ארבעה שחקנים, אגדות אחד-אחד, שיבואו לקבל פה איזושהי תשורה וכבוד מהחבר'ה ביציע. הנה הגוורדיה נכנסת, ראינו את אמיר בינו הגדול, ניר איכליס האגדי, אמי נאווי is in the house, מה אני אגיד לכם, הנה ניר איכליס, איפה ישנם עוד שחקנים כמו השחקנים האלה, תראה את אמיר בינו, אתה היום מעלה אותו, הוא נותן לך מרפק אחד עם יד שמאל, ובייבי הוא קטן, ושם לך שתיים בפנים. ניר איכליס היה סטרץ' פור לפני שידענו שיש דבר כזה סטרץ' פור. אשכרה. יד מחצי מרחק נדירה, אמי נאווי, a.k.a. הגופייה. אני מכיר כמה קבוצות שהיו מתות לשחקן עם כזו אוריונטציה הגנתית כמו אמי נאווי, שלא לדבר על הנשמה. והחברים האלה עשו במועדון המקומי כאן, בעירוני, מכבי רמת גן, משחקים לפנתיאון. פשוט כך. דורון ג'אמצ'י לדור הצעיר, אנחנו מדברים על אחד מגדולי קלעי אירופה בכל הזמנים. כבר... הדור הצעיר מכיר אותו מהישרדות. אתה מבין? לא היה גאנר כזה, בספק אם יהיה, במדינת ישראל.
אמינאוי והיכולות שלו. אמיר פינו שיחק את ה-4-5 בצורה איטית, אבל הכי יעילה שיש. ולטר מניפיקו הישראלי. בני ריכליס, קליעה מחצי מרחק אבסולוטית, שליטה ברחבה, קשוח. תענו. הנה מוטי דניאל, שניים מילדיו ישחקו הערב. אנחנו עם מקפץ הודעות קצר וחוזרים לתחילת הדרבי הזה. איך התחושות לקראת הדרבי? הרגשה טובה, אני מקווה שינצחו. הרי כל כך הרבה זמן שהיה הדרבי ברמת גן, ינצחו הפועל. אדוני, תחושות לקראת הדרבי? 15 הפרש להפועל בסוף. מה חיכיתם לדרבי הזה? 26 שנה. אדוני, תחושות לקראת הדרבי? הבטן מקרקרת כבר משלשון. אנחנו מוכנים, מצוידים, אנחנו מקווים מאוד שאנחנו ניתן פייט רציני מבחינת העידוד. יש לנו הרבה יותר אוהדים מה שיש לעירוני, אין בכלל מה להשוות, ואני מקווה שגם ינצח אותם. איך התחושות לקראת הדרבי? שמח, לא יודע. רוצה שרמת גן ינצחו, הסגולים. הבטן מקרקרת מהתרגשות. כל מילה נוספת מיותרת. האמת, האולם הזה מצליח להתמלא כאן בשלב הזה כמעט מפה לפה. יש מעט מאוד כיסאות שנשארו מיותמים ביציע. יש כאן סלפס מעולם הכדורסל שבאים לראות פה באמת הצגה, אולי לא הכדורסל הכי גדול, אבל נשמה ולב ומכות במובן החיובי של המילה הזו. זה בטח ובטח. אז החבר'ה הגיעו עם האנרגיות הנכונות. גם עם התסרוקת הנכונה. בדיוק. צבע לא ממש, נכון, אבל יאללה. חמישיות, אורון, גל איתן, גרג סמית, ג'ף רובינסון ויונתן לוי. זו החמישייה של עירוני המארחת. האורחים מרמת גן גבעתיים, קוקיה, בית יוסף, נאווקמה, שם טוב ורוברט סלי. אוקיי, אז ברמת גן שון דני לא עולה בחמישייה, במקום דונים בהרכב של שני רכזים, גם אורון וגם... אוקיי, נעבור לראש בראש? כן, יאללה, ראש בראש. אסמנו לכם אנשים גדולים וחזקים. ג'ף רובינסון צד אחד, אורי קוקיה ירפיץ לו בצד השני. והסיבה ששמנו את הראש בראש הזה הוא בגלל הקבע האכילס המשמעותי ביותר של הפועל רמת גן עד עכשיו, ריבאונד ההגנה. הפועל רמת גן היא קבוצת ריבאונד ההגנה הכי גרועה בליגה, ולעירוני רמת גן יש לא מעט שחקנים שיכולים להניש אותה בתחום הזה, ובטח ג'ף רובינסון. הפועל רמת גן, דיברנו על היכולת לעזור ליועד בית יוסף בהתקפה, מישהו צריך גם לעזור לאורי קוקיה בריבאונד, כי הוא את מספרי הריבאונד שלו ייקח. השאלה היא מי ייקח ביחד איתו. האם הוא הקמה, האם הגרדים, לבד יהיה לו קשה. טוב, אנחנו לא רואים אולמות מפוצצים בליגה הלאומית, בטח לא, אתה יודע, כשהעונה בחיתוליה, אז זה קורה הערב באולם זיסמן, הנה הדגל הגדול של הפועל רמת גן גבעתיים, עומר אסטרון is in the house, לידו שירה העליון, ולא מעט אנשים פה שכבר אמרתי מכובדים, הנה ליאור ליובין, גם הוא היה צריך להיות חלק מהטקס של... מה הוא איחר? גדולי מכבי רמת גן, לא מצא חנייה. ליאור, תתעורר, ליאור. לא מצא חנייה, עוזר מאמן נבחרת ישראל ליאור ליובין. ושוב, הכל באמת מוכן לכדורסל טוב, כמו שאנחנו אוהבים, על טהרת הישראלים, בעיקר כיאה וכמצופה מהליגה הלאומית. זכי עבדלי במרכז, דרור גלפז, אורי של אבי, ינהלו את המשחק הזה באפור. אתה רואה כאן בתמונה נייט מילר בכובע מאחורי הכובע הפוך, בדיוק אחד מגדולי הזרים בליגה הזאת נאמר שנים האחרונות. הוא כבר חתום בעירוני רמת גן, נמצא כאן כשבועיים. ניסו לייצר מצב שלמרות המגבלת הקנונית יוכל לשחק היום, לא קיבלו אישור. ישחק החל מהמחזור הבא, לא ברור עדיין את מי הוא יחליף. שוחחתי איתו לפני כמה דקות, הוא כבר שלושה שבועות בארץ, הוא בכושר גופני נהדר, הוא מתגעגע לליגה הזאת, הוא אוהב את הליגה הזאת, והיה ונשאר ג'נטלמן אמיתי, רץ מהצד השני של הפרקט אלינו להגיד שלום. רספקט גם לנייט מילר, קבלן עליות, שחקן מוכח. וזה מעיד על השאיפות של עירוני רמת גן. עירוני רמת גן, אנחנו מדברים על המועמדות הטבעיות לעלות ליגה, גלבוע, אפולה, גם עירוני רמת גן. בדיוק. אדום אדום מול סגול סגול, רמת גן מול רמת גן. איזה כיף להגיד את המשפט הזה. נגיד גם גבעתיים מדי פעם בשביל ה... בוודאי, רמת גן גבעתיים.
עם הקהל שלה. זה נראה לי פחות או יותר אותה כמות קהל לשני החנות, כשברמת גן, שבעתיים, הם יושבים אחד על השני, על הכתפיים של השני, בתוך המכנסיים. הם לא יושבים, אם תמצא אחד כאן שיושב מהאוהדים של הפועל רמת גן. בצד השני מתרווחים להם, אבל גם זה בסדר. והכל ערוך ומוכן לקראת צאתו של המחזור החמישי בליגה הלאומית לדרך. הפועל רמת גן גבעתיים מתארחת אצל עירוני רמת גן. הסגולים, זו הקבוצה שמארחת, וגל איתן הולך חזק לשתיים ראשונות, עוד לפני שהצליחו להתיישב פה לא מעט אנשים. דיברנו על שני מובילי כדור לעירוני רמת גן, זו הסיבה, להפעיל לחץ על מובילי הכדור של הפועל רמת גן בצד השני, במיוחד אורון על בית יוסף, שעכשיו. שמחותיזר. שם טוב. הכדור עכשיו קצת תקוע בפינה מבחינת רמת גן, גבעתיים צריכה לשחרר זריקן, הוואקמה חייב להעיף, חייב להעיף, זורק בזמן, בחוץ. וואקמה, יש שם לחץ מהשעון, רון שורף את המגרש במהירות, 4-0 לעירוני. 4 נקודות ששני מובילי הכדור ושני לאפים, אחד אחרי ביניים ואחד בהצפת מעבר, עירוני רמת גן מגיע מוכנה יותר בדקה הראשונה. זהו סלי, נותן את הכדור לבית יוסף, שוב חצי מההתקפה על חלה. שם טוב, מוריד את הכדור הזה לקוקייה, חופר, עולה חזק, נחסם נהדר. אורי קוקייה הוא לא שחקן מטרה בפוסט-אפ, ולא יעזור כמה ינסו להכניס את הכדור. בוא נראה אם לוי שחקן מטרה בפוסט-אפ, גם זה לא. והנה עבירה. ובכלל יש כאן בעיה, כשמכניסים את הכדור לאורי קוקייה, א' זה חייב להיות הרבה יותר עבור. יותר עמוק, זה קצת רחוק מדי בשביל להתחיל את המהלך. והדבר השני, השחקן שמסר לו הוא שם טוב, שלמרות ששיפר את הכלייה מעט במחזורים האחרונים, עדיין לא שחקן שמייצר הרתעה מצד ההגנה, ולכן אפשר גם לצופף על קוקייה. 4-0 הגול. האדומים מחפשים נקודות ראשונות, יועד בית יוסף. בין 27 מטר 82 לוי יוצא אליו, זה משאיר את וואקמה ל-3, ובחוץ, כדור חוזר. קוקייה לא מצליח להשאיר אותו חי. גל איתן לא יכול לנצל את המהירות שלו לעשות נקודות, אז הוא מעדיף למסור, ובצדק. ורמת גן בטיפה יפה את הסל, 3 פעמים כבר קרש לילד הבא. הכל קל בטיפול בעייתי בפיל בהייטק אין רול של עירוני רמת גן. שם טוב, קוקייה, בית יוסף, מטר מחוץ לקשת, אין לו. סמית על הריבאונד, כדור חוזר ראשון, נגיעה ראשונה בכדור של סמית. הוא רוצה עכשיו גם לעשות נקודות, קשה לו שם מול שני הזרים של גבעתיים. רובינסון! פסק זמן של רמת גן גבעתיים, 8-0 מהיר של הסגולים. לא נראה טוב מבחינת הקבוצה האורה. טו איזי, לגמרי קל, קבוצה אחת כאן עם פיק ברכיים, והשנייה באה להתקיף. גם כשהכדור כבר בורח, נגמר סגול בסוף. פסק זמן, בוא ננסה לשמוע. Let's go to the horns down, horns down, make good screen, Rob, go on the stagger, go on the stagger, we need to attack the basket on the offense, and spread the floor, spread the floor. Now guys, stop sweet foul, they make 6 from the 8 points on the fast break, stop with foul, don't let them go into the paint, come on. אוקיי, אז הנאום די מקובל מחוזותינו של עצור עם עבירות, והכוונה היא למהלכים כאלה כמו של גל איתן, ובסדר גמור, אפשר גם לשמור במקום. אנחנו רואים כאן עוד משחק התקפה מים בעבר של אורון, שבאמת מגיע מצד אחד לצד שני. בהתקפה, ויצמן מדבר עכשיו על תרגיש שנקרא הורס דאון, שנכנס לתצורה שהיא כמו דאבל אלבו, פיק אנד רול עם שתי חסימות משני הצדדים, כשרוברט סל יוצא על חסימה או חסימה מדורגת מצויה. בוא נראה. בואו נראה איך יוצאים מפסק הזמן, החבורה באדום, שם טוב, עוברת איתן, מגיע עד הטבעת, משאיר את בית יוסף לשלשה פנויה, זה לא טוב, כדור חוזר קוקייה, נחסם שם בעבירה, ועם לזריקה חופשית פנויה של יועד בית יוסף פיללו בפסק הזמן, שיחקו אותה. אני לא חושב שזה פיללו, למרות שוויצמן דיבר על ספרד בפלור ולרווח את המשחק. קצת לחץ בהתקפה של הפועל רמת גן. צריך להגיד, הפועל רמת גן היא קבוצה שקולעת ל3 הכי טוב בליגה, עם קרוב ל-50%, זה אחוזים מטורפים.
מצד שני, תראה איזה סלבריטי זה שם פה ביציע, איך הרפא? מירון קוקי בחר is in the house. אז הכל בסדר, אבל לפעמים אתה מרגיש יותר מדי בנוח עם הקריאה שלך מבחוץ, ואתה לא הולך לאלמנטים יותר פשוטים. בוא נקלע מקו העונשין, או מחוץ לקשת. זה לא קורה כבר בפעם השלישית הערב, הסלי הולך לקרסל, וסוף סוף סיבה לאדומים ביציע להרים את הידיים ולהיות מבסוטים. הבן של אופרון, אופרון זה עוזר המאמן של הפועל תל אביב החדש, במגרש, אורון שומר על בית יוסף, קוקייה שומר על לוי, הפעם זה הולך לו יותר טוב מאשר מקודם. שם טוב יוצא קדימה. סלי. תקוע. את יוסף. סלי עכשיו משאיר את שם טוב פנוי לשלשה. חזק מדי, אבל תראה את הפוטבק הזה של וואקמה. ואת שחרור האנרגיות אחרי אפולו דנק הזה. הקהל האדום בטירוף. אתה לא סתם אומר הרי שחרור אנרגיות, הפועל רמת גן מגיע למשחק הזה כמו לגמר גביע, באימון המסכם הקהל פרץ למגרש, אתה מבין? זה כמו, זה לא סתם אמרנו דרבי סלוניקי, ואנחנו רואים ריבאונד כפה שני או שלישי של הפועל רמת גן עד עכשיו, אתה יודע מה, זה לא מקרי, וזה לא מבטל עדיין את הבעיה שיש להם בריבאונד ההגנה. אז רמת גן חוזרת מפסק הזמן שלה עם 5 נקודות רצופות. המשחק הזה שוב חוזר להיות שקול ומעניין. רון. בוא נראה את ההתקפה העומדת של רמת גן. איתן מקבל חסימה טובה מדניאל, לא יכול להעביר את הכדור הזה דרך הרגל של אור דוקיה, ויש 14 חדש לסגולים. ראינו לחץ עדין, זה נקרא סופט פרס של הפועל רמת גן שנועד לעכב ולנטרל את העוקץ של תחילת התקפה בעירוני רמת גן, ועירוני רמת גן בהרכב סמול בול עם שון דניאל בעמדה מספר 4 במקום יונתן לב. גל איתן מול קוקיה, באין מפריע מגיע לקרסל, לא מתאים לקוקיה לפתוח ככה את הצבע. 10-5 לסגולים, בית יוסף מגיע עד הקרס על, מחתיק, כדור חוזר, שני אדומים, ואחד מהם גם נוגע אחרון. ארבע דקות של כדורסל מאחורי. 10-5, עירוני רמת גן. כל רמת גן הרי זורי. איזו פתיחה לגל איתן, תשמע, הוא משתלט על העניינים כאן עם חדירות, עם שלשות, עכשיו סלי לקרסל, חסימה נהדרת בנקייה, אומרים השופטים של גרג סמית ועבירה בדרך לסל. אז תראה מה שווים אחוזים ומה שווה סטטיסטיקה. הפועל רמת גן מגיע כקבוצה שכל עד הכי טוב לשלוש בליגה, מכבי רמת גן או עירוני רמת גן עם אחוזים מאוד בעייתיים. אנחנו רואים את הפועל רמת גן אחרי הלחץ על כל המגרש מתקפלת לאזורית ועכשיו מהלך שני ברציפות, אבל כשאתה מרגיש בנוח ועירוני רמת גן מרגישה בנוח, אז אתה קולע שלשות בטח כשהן פנויות. זריקה עכשיו קשה, קצרה, עקומה, שון דניאל על הריבאונד, שם אותה בפנים, ועירוני שוב יוצרת את הריצה שלה עם אסל פלייז, ונקודות קלות. נכון שלפעמים יותר קל לקחת ריבאונד הגנה אחרי אירבול, אחרי כדור שלא פוגע בשום דבר, אבל רוברט סלי מגיע ממפיס. אני מבטיח לך שעבדו איתו שם על בוקס אאוט ולשים את הגוף וליצור מגע, מאז שהוא הגיע לארץ הוא הספיק לשכוח. בוא נראה אם שם דניאל זוכר איך לקלוע מקו העונשין, זוכר גם זוכר. הפרש דו ספרתי לעירוני רמת גן, אנחנו 4.5 דקות של כדורסל בסך הכל, ונראה טוב מבחינת הקבוצה המקומית. שם טוב. שלושה עליו, מי פנוי? אף אחד. קוקייה איכשהו יוצר פה 100 ערבוביה. 100 ערבוביה, שתי נקודות. ערבוביה בתוך הרחבה. הפועל רמת גן בהרכב בלי יועד בית יוסף, שכבר אחרי כמה דקות יוצא לנוח, כדי קצת להרגיש את המשחק מהספסל. רון מסתבך, נותן לגל איתן. קוקייה כמעט חוטף, רק כמעט. רובינסון עובר את האיש שלו. עוד פעם קרס על. מה יהיה? לא. מה יהיה?
שגיאה, מיסצקי נכנס לשחק, מוציא עבירה מירון. מירוני רמת גן בצדק הולכת על הגנה טאפסייד, הגנה שמכוונת בפיק אנד רול לכיוון קו הבסיס. אני לא חושב שלבול רמת גן יש מי שיעניש. אורי קוקיה צריך או לעשות סליפ ולחתוך לטבעת או לצאת החוצה לזרוק לשלוש, זה לגמרי לא אזור המחייה שלו. מיסצקי, תקוע שם, פשוט דורך בחוץ. איזה בלגן במשחק של האדומים. הכל קשה, הכל מסורבל. על המגרש אנחנו רואים שניים, אחד מהם זה עם הכדור, השני זה פיסצקי, ששיחקו בעונה שעברה אצל העולה לליגת העל מקריית גת. גם השחקן שביצע את העבירה ואנחנו רואים, שיחק מרבית העונה, שם טוב בקריית גת. מאוחר יותר נראית סגיב דוד, גם הוא שותף לקבוצה הנהדרת. השאלה היחידה שנשאלת זה איפה נתי כהן. כן, נתי כהן משחק אותה. בכיף. בליגה ההיא. שוב איתן, פעם לא זורק לשלוש, עדיף להוציא החוצה לדניאל. שבע לזרוק בהתקפה הזו, כדור נכנס מוזר פנימה. כיוון שהשופטים אומרים שהיה פה משהו דו צדדי כזה, עדיפו לתת לכדור לעוף החוצה. זה אומר כדור אדום. בית יוסף חוזר, שם טוב ינוע. נראה שסמית נעל פה את מוססקי, אבל אתה יודע מה, הם תפסו אחד את השני, אני אוהב את הנאוקול הזה, ועכשיו יועד בית יוסף חוזר, והוא למעשה מוביל הכדור היחידי, כי הוא במקום ליאור שם טוב. וכמה, מסתבך, מאבד, שלושה מול אחד, רובינסון משאיר את זה לרון, קל. תשמע, הם משחקים יוצא מן הכלל, החבר'ה בסגול, עם הגנה טובה, יציאות למתפרצות. 13 הפרש. לא אוהב את בחירת התרגילים של הפועל רמת גן עכשיו. מה זה האיסוליישן של וואקמה עכשיו? וואקמה צריך לקבל את הכדור כאן. נכון. לא לקבל את הכדור על קו השלוש ולהתחיל לייצר דברים מהכידור, זה לא הדברים שהוא יודע לעשות. הנה בית יוסף חוטף עכשיו, מרגיש את רובינסון לידו, מוציא ממנו עבירה. אנחנו רואים את סטף קרי הולך לאחד על שלושה האלה במגרש פתוח כל לילה, מצליח לייצר נקודות. בית יוסף ינסה להרוויח שתקה בעונשין. סגיב דוד, דיברנו עליו, אז הוא נותן לוואקמה לנוח, והוא על המגרש עכשיו, הוא קיים לקבל כמה הוראות, והוא ישוב לפרקט. ועד בית יוסף, לשתי זריקות, כדי אולי להביא את ההפרש שוב לחד ספרתי. יועד בית יוסף, השחקן שהולך לקו יותר מכל שחקן אחר בליגה, אבל... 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 זו הפואנטה של המשפט האחרון, אבל... אבל מחטיא פעמיים מקו העונשין. אז הדרבי האחרון, דיברנו עליו שנערך לפני 29 שנים, נערך בדיוק היום לפני 29 שנים, אז ניצחה הפועל רמת גן 92-87. דניאל! יו! שון דניאל! לעיני האבא הגאה, מראה לנו את כל הארסנל. יופי של חיתוך של קוקייה, יופי של הטייב ויופי של נקודות, ניסיון אי אפשר ללמד. נהדר, וזה מתחיל מהזיהוי של הפועל רמת גן את העזרה, אפילו המוגזמת על יועד בית יוסף. רובינסון עוזב את השחקן שלו, מגיע לעזור, ואורי קוקייה חותך לטבעת. שוב איבוד כדור, עכשיו אנחנו נראה פה את סלי כל הדרך אל הדנק. והפסק זמן עכשיו הוא של עירוני. 10 הפרש לסגולים. סלי עולה על הלוח. ההתקפה של הפועל רמת גן עדיין רחוקה מלהיות חגיגה, אבל אם עירוני רמת גן תעזור לה עם איבודי כדור, היא תוכל להישאר בעניין. But more, let them work. They don't work, they don't have anything. Let them work in defense now that they are losing. Hey. Don't let them work in offense. Don't let them easy basket. Hey. 24 seconds, if we need, shoot it 24 seconds now. At the end of the quarter, easy. Hey. If it's a zone, play side four, full circle. Hey. If it's not a zone, play four. Huh? You need a minute. Let's go, no. Listen, hey. If... They need, if we play four play. מדבר וני קופרוביץ', אל השחקנים שלו, מרביץ בהם תורה, מדבר על הגנה, על קישור ועל התקפה, ובסוף פסק הזמן קל איתן אומר לו שהוא צריך לנוח דקה.
You need a minute, אז זה מישהו אחר ייכנס. חבל שהוא לא הקשיב, אבל זה כבר. 23-13 זו התוצאה לסגולים, הכדור אצל סמית רובינסון תגרים בו עם על המגרש שוב סמית שון דניאל, הכדור הולך לפינה לרון הם גולקים באחוזים יוצאים מן הכלל מכל הטווחים חשבנו שזה רק עניין של קרסל אבל גם מחוץ לקשת 3-3 אני ויצמן עדיין בתוכנית המשחק שמתעלמת מהמשחק, כלומר אתה יודע שיש פה קריאה בעייתית, אבל בינתיים לא עכשיו, יש יותר מדי ביטחון בעירוני רמת גן, ואתה לא יכול להרשות לעצמך גם שחקנים של 25% ו-20% לקחת שלושות פנויות. הפתרון צריך להגיע מהאגרסיביות הגנה. עוד עיבוד כדור של הקבוצה המקומית, כמה עיבודי כדור עד עכשיו? 3 בסך הכל, יש כמו 6. גם חוקי עזרה זה לא רק בהגנה אישית, זה גם בהגנה אזורית. כשסגיב דוד שומר את הפינה ומזהה חדירה לסל, הוא לא צריך להתחייב כולו ולהיכנס לצבע, להשאיר את הצד שחקן בצד החזק חופשי. צריך להפעיל פה שיקול דעת ולהבין את המשחק. רון. זה שרון גם בצד השני. איתי רון. נותן את זה לסגיב דוד. יש לו כדור חוזר, שניים על האב, זה אומר שמישהו פנוי. קוקיה, איזו מסירה נותן. הכדור הזה יישאר אדום. מכירים אבל בעייתיים, הכדור מגיע לאורי קוקיה, תומר פיסצקי נמצא בפינה, אף אחד לא שומר עליו, במקום לחתוך לטבעת בלי כדור ולקבל את הכדור לקרש סל, פיסצקי עם ה-70% ל-3 שלו מחכה לזרקה פנויה. זה לא זמן לשלשות עכשיו. גם הכדור הזה הולך החוצה, אנחנו מתקרבים לסיום הרבע הראשון. עירוני רמת גן בשליטה מלאה, למרות ההחטאה הזו של קלינבוים, לא מקבל את השריקה. הנה בית יוסף. נותן את זה לרון. הלך הכדור. הלך גם לסמית. נוואקמה. נוואקמה. נקרא לו ככה, וואקמה בקיצור. חוזר לפרקט. הדקה האחרונה של הרבע זה רבע לא טוב מבחינת האדומים. פיסצקי. בית יוסף. וכמה חוסה מסתובב, בית יוסף לא רואה אף אחד, עכשיו הוא יראה שתי זריקות מקו העונשין. היינו במשחקים קודמים, גיל, את יועד בית יוסף אובר אגרסיבי. פאול קשה. כאן אני חושב שבדקות הקשות של הרבע הראשון אולי אפשר היה לערב אותו התקפית יותר. עבודה הגנתית יוצאת מן הכלל של אורון עליו. מוכנות הגנתית קבוצתית של עירוני רמת גן אין ספק. אבל אולי זה המקום שבו אתה לוקח את יועד בית יוסף ומייצר עבורו מצבים במקומות אחרים על המגרש, לא באמצע המגרש. אולי פיק אנד רול מהפינה, אולי איסוליישן בלי פיק אנד רול. כשהכל תקוע אתה הולך למיין גיא שלך. המיין גיא שלך זה האיש עכשיו בפרק. גדל באפול גבעתיים. מסתובב אחרי זה בגלבוע גליל, קצת בנתניה, קצת בחולון. לא מדייק מן הקו. אחת מארבע. זה מה שיש לו הערב. בצד השני גרינבוים מתקיף את הסל. דרך דניאל לעוד שלשה. פעם זה יוצא לו חזק מדי. בית יוסף משאיר את כל הסגולים מאחוריו. נחסם שם נהדר ונגיע על ידי רוביקסון. פיסצקי ניסה להקריב עבירה, השופטים נותנים לשחק. גרינבוים ירגן חדש, יהיה עוד כדור אחד לאדומים עד סיום הרבע, גל איתן רוצה שלשה, אין לו עכשיו צועקים לפיסצקי, רילקס אין רילקס, יש יידוי לא מאמין ויצמן משתולל על הקווים, בצדק ומי? ומי? כן? 4 שניות, וואו בית יוסף ודניאל מה הולך שם? שימו לב, מצד ימין, דחיפה, דחיפה חזרה, מרפק, עבירה, שריקה נכונה. הכל טוב. הכל התחיל בזריקה המוקדמת של רון בהתקפה שעברה. לא, אני מדבר על הדחיפות, הכל טוב, בסדר גמור, לא נורא, מרגישים, ממששים אחד את השני במחצית הראשונה. דרך אגב, דיברנו על בנים של, עוד בן של, הררי. בוודאי. הרד הררי, הבן של אירה. גרינבוי מהחצי!
כמעט. רבע ראשון בסימן עירוני, הגנתית, התקפית, מה שאתם רוצים, מוכנות, התרגשות, 26-14. זה מה שעושה פה הקבוצה בסגול לאדומים מרמת גן גבעתיים. אז אנחנו על רקע ההיילייט הזה רוצים לעבור למיקרופון של ניר קפלן שנמצא מול אגדה. עמי, זה מזכיר בינתיים את הימים ההם? האמת, הביקור אתמול בתוכנית המגרש הפתוח והיום האווירה פה והטקס, זה החזרתם אותי במנהרת הזמן אחורה, ואני רוצה להגיד לכם, עם הקליעה של סטיב קפלן ועם הביתה של אבוקסיס, אני עד היום שחק כדורסל במכבי רמת גן וכדורגל בהפועל רמת גן. בטח גם ביום כזה היית רוצה לשחק כדורסל במכבי רמת גן. כן, האמת, כיף, כיף. זה מועדון, כל הזמן, אני מספר לכם שזה מועדון גדול מכבי רמת גן. אני פשוט מתרגש, היה לי הזכות לגדול במועדון הזה. זה מועדון שנתן לנו פריסת רגל במועדונים הגדולים בארץ לכולם. והפועל רמת גן, אחרי שהתפרקה וחזרה לעצמה דרך עמותת אוהדים, אני שמח שהדרבי מתנהל באווירה כזאת. אני מקווה שישמור על הספורטיביות, ואני חושב שהרמה גבוהה מאוד. מתי הילד ישים גופייה סגולה? קודם שישים גופייה ויחליף נעליים, אחרי זה אני אדאג שיהיה שחקן. אבל הוא מוכשר מאוד, רק שיהיה בריא ושמח, זה הכי חשוב. חשוב, תודה רבה עמי. תודה לכם, ממש כיף להיות פה. איי, איי. לא, אתה יודע, ילדים קטנים שעד שהם עומדים לסרוך לבד. אני מניח שהוא הלך לשם. הצגה של האוהדים ביציעים, האמת. יש באולם הזה 1,150 מקומות ישיבה. אני מניח ש1,000 מאוכלסים. צובעים יפה פה את האולם הזה. צריך לומר בהגינות שאומנם מרבית הקהל כאן הוא סגול, אבל הגרעין הקשה שמרעיש ושאותו שומעים הוא כולו אדום. הנה בנות הקבוצה המקומית, רמת חן, משחקת נהדר מתחילת העונה הזו, זה בליגה לנשים. הכל מוכן לפתיחת הרבע השני. הידועה של ליגה של קאפ. סגיב דוד מול שון דניאל, מי בא לעזור לו? סלי. וואקמה חוסם שם, סלי עולה לזריקה קשה שהולכת... בהתאם. זה קצת ברוקן פליי, תרגיל שלא הגיע לפואנטה שלו, אמור להיות תרגיל לקלעים, טיימינג בעייתי, שחקנים עדיין לא מרגישים בנוח. רובינסון, חצי מההתקפה הלכה לה, גל איתן, הררי לשלוש, חזק מדי. שם טוב מרים את הראש, אין לו למי לשחרר, סלי מתפנה בפינה אבל לא מקבל, עכשיו כן. כדור הולך בקרוס. לפיסצקי לשלוש. לא לעניין, לא לעניין. אחוזים קטסטרופליים מחוץ לקשת לאדומים. צד השני עוד איבוד כדור, אז ייכנס אורי קופיה אצל לאדומים לעשות איזשהו סוג של סדר. אז כמה הפועל רמת גן לשלוש בינתיים? רמת גן גבעתיים מחוץ לקשת 0-8. זה לא כל כך טוב האחוזים האלו, לא יודע. כל מקרה זה שם טוב, חודר, עבירה עליו, שתי זריקות, ושם טוב נפגע שם. נזריק את הירך, בוא נראה. נכנס שם ברגל של הררי. אבל זה טיפול הצל ברמת הפיקנרול. ליאור שם טוב, אתה רוצה להיות אגרסיבי איתו, בסדר, תלך למעלה. אתה רוצה להיות טקטי, לדבר ברמת ההחלטה של המאמן, אתה הולך אנדר, אבל אתה לא נותן לו חדירה קלה, ואתה לא נותן לו את ימין. תשאל את ליאור לובין, הוא הסביר. עשה פה שנים גדולות ליאור ליובין באולם הזה, רמת גני שורשי, אחד ששיחק בבליף, עשה פה עונה נהדרת עם ארז אדלשטיין אז, שאימן את הקבוצה עם מתן נאור. נדמה לי שהמאמן הראשון שנתן לו את המפתחות היה מולי קצור. גם המטולטלות האלה יודעות שכדי לנצח צריכים לקלוע מקו העונשין, והקבוצה המקומית לא עושה את זה. משאירה המון נקודות על פרש. והפועל רמת גן היא קבוצה של 73% מהקו עונתי. 3-9 הערב. זה קצת פחות מ-73. כן.
11 הפרש לסגולים שמחפשים נקודות ראשונות ברבע הזה. אולי עכשיו עם גרינבוים לא טוב, סגיב דוד יותר גוף ומיקום מאשר ניטור, יש לו כדור חוזר טוב, כדור אצלו, עושה את הקרוס, מסירה יומרנית לפיסצקי, משתלט על הכדור הזה, מחטי, קוקיה גם מחטי. מה יהיה? דניאל לא מצליח להעביר את הכדור, איזה רבע בלגן. עכשיו סלי לאחד על אחד מול גרינבוים, עולה חזק, עבירה עליו. יש מה להגיד? לא. אאוט. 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 בוא נראה. אאוט. יופי של נורקו. אני רוצה להגיד לך משהו, אני אפתיע אותך. אנחנו משדרים איזה משחק או שניים בעבר. כן. מה, ג'אמצ'י מפהק? אז אני כבר אומר שהעמדה שלי שונה מדורון. תשמע. בלגן, נכון? אבל איזה כיף. תשמע, יש פה איזושהי תשוקה משתי הקבוצות שאני מוכן בכל ערב נתון להחליף תשוקה במשחק בלגן, להעדיף על פני משחק מתוכנת ואסתטי ללא רגשות. אני איתך. סלי רוצה שלשה ראשונה לקבוצה שלו, לא קרוב אפילו. קוקייה מנקה בשביל כולם. מסירה נוראית, איכשהו מגיע שוב לסלי. גם זה לא נכנס. שוב כדור חוזר התקפי, סגיב דוד מוציא החוצה. איזה בלגן. שוב סגיב דוד, הפעם על הבייסליין. יופי לפיסצקי, ואיזו חסימה של רובינסון, ולא בפעם הראשונה הערב. רובינסון, טיימינג נהדר. רובינסון מנקה כל מה שזד, אבל סגיב דוד, אנחנו כבר מכירים, הגיע הזמן שירוני רמת גן תכיר, הוא ימני שחודר שמאלה. תומר פיסצקי נע נהדר בלי כדור, אבל רובינסון נטוע מתחת לטבעת. האמת שגם לוי תרם שם סוף סוף נקודות, וקאט נהדר על הבייסליין של פיסצקי. מי עושה נקודות בסגול? כאלה עוד לא ראינו ברבע הזה. אחרי רבע ראשון של 26 נקודות. אולי עכשיו גל איתן לא יכול לעשות נקודות. שניים רבים, אחד תופס. פיסצקי כל הדרך ללי אפקל. בחוץ, סגיב דוד, מתקן. ללי אפקל אמרת. אמרת ללי אפקל. לא רק רציתי לוודא שאמרת ללי אפקל. יואו, עוברת תוקף, גל איתן דוחף שם את שם טוב, שם טוב נכנס לו מתחת לגופייה וגל איתן נמאס, אז הוא מנער, שימו לב לזה עכשיו, יד שמאל של גל איתן פה, הופ, חבדלי רואה ושורק, אז המומנטום עכשיו הוא אדום, זה רק שבע הפרש, היה כבר כפול. הודעה קצרה, אנחנו מיד חוזרים להמשך הדרמה בזיסמן. דבר איתי על מיסטר רובינסון. תראה, ג'ף רובינסון מגיע מ... אתה יודע, יש כל מיני שחקנים שמגיעים מפרוגרמים קטנים. השחקן הזה הגיע מסיטון הול, עבר דרך ממפיס, דרך אגב עם רוברט זלי, מאמן הקליפרי, הגיע ממקומות של כדורסל. הנוכחות שלו בינתיים היא בעיקר הגנתית. לא מרוצים ממנו בעירוני רמת גן עד כה, ולא מן הנמנע שהוא לא יסיים כאן את העונה, אבל לפחות עד עכשיו הוא בטח לא הבעיה של הקבוצה שלו. אלא כסתובב בכל אירופה, באוסטריה, בפולין, ברפובליקה הדומיניקנית אחרי זה, אחרי זה שחק בכרוניגן בהולנד, חזר לפולין. סבר חוויות. ממש. מסע עולמי, רובינסון. פיזצקי תקוע, שניים עליו, אחד מהם לוקח אותה כדור. מסוין. יופי של תגובה הגנתית, ולא בפעם הראשונה של אירוני רמת. לט, פיני גרינבוים, מול סגיב דוד. רובינסון לשלוש, חזק מדי, אז כל הזריקות שנכנסו ברבע הראשון לא פוגעות בשום דבר ברבע השני. סלי רוצה לאליופ, לא מקבל. פיסצקי מעדיף את סגיב דוד, עושה את ההטייה, נכנס חזק, קוקייה שם, כותף כדור, חוזר, וילך לקו העונשין. מה הקבוצה באדום הייתה עושה ללא אורי קוקייה? אורי קוקייה בנה... חוטפת פה 30. הוא בנה את ריבון, קפה זה עכשיו. קודם כל הוא מתרחק. הוא מחזיק את השחקן של יונתן לוי, קודם כל כדי לאפשר לסגיב דוד להגיע עד לטבעת, ואם הוא לא מצליח, אז אורי קוקייה ראשון בריבאונד התקפה. שישה ריבאונדים כבר לאורי קוקייה, שבעה, סליחה, שלושה בהתקפה. ותוצאת הרבע הזה, שי, 5-0. חמישייה. חמישייה בדרבי. נשאר ככה. עוד זריקת עונשין. לפח מבחינת הקבוצה האורחת. אריה מליניאק גם הוא מגיע לכאן, עוד איש רמת גני ותיק, גם אימן את הקבוצה, גם גר פה ברמת גן גבעתיים המון המון שנים. דאבל פיף של הפועל רמת גן זה לחץ על כל המגרש. אם אתה לא קם, אתה לא קיים.
ממש כך, מבחינת העיר הזאת. לא יודע מה איתך, אני פה. בדיוק. גרינבוי מול האזורית של האדומים, 2-3. משאירה שחקן פנוי. איפה השלשות של הרבע הראשון? לא בכיוון בכלל. לחץ עכשיו, סלי, סגיב דוד, נאזור קו העונשין, יד רכה יש לסלי, ופתאום, 4 הפרש בלבד. זה מעניין, הכדור יורד למטה, סגיב דוד לא חותך עד לטבעת, הוא נעצר באמצע, כנראה שהוא יודע למה. תראה את הלחץ של האדומים. 8 שניות. והכדור הזה שלהם. 8 שניות לא עברו את החצי, ברבע הזה הסגולים לא קיימים. דיברנו על זה, הפתרון, הרגליים הכבדות, ולמתח, ולקופים, ולחתולים, זה אגרסיביות, לחץ על כל המגרש, טרפים, דאבלאפים, ככה נכנסים למשחק. סגיב דוד ל3, אין לו, כדור חוזר, אצל סגיב דוד, נכנסים לו ברגל, וזו עבירה רביעית כבר, קבוצתית ברבע הזה, מול 0 עבירות של האדומים. האושיה השין א' מסבירה לנו על השלשות שבסופו של דבר הסטטיסטיקה מתיישרת. אבל יש דרך לגרום על להתיישר. כשאתה מכריח את הקבוצה היריבה להזיע, להתאמץ כדי לעבור את כל המגרש, כדי לעבור את הלחץ על כל המגרש, אתה יודע שאתה תרגיש איזושהי מכה, אתה חושב על זה בזריקה. כשאתה נסוג, כשאתה משחק בדופק אפס, הסבירות שלהם לקלוע עולה. שם טוב עכשיו. 7 לזרוק, ביזלצקי מכניס לקוקייה טוב, עושה את הסיבוב, עולה, נחסם שם, אני לא יודע אם לא מעל הגובה. השופטים מאשרים חסימה חוקית. 4.5 דקות של כדורסל ללא נקודות בסגול. אולי אם דניאל עכשיו נותן לגרינבוים, חודר, מעדיף את רון. סמית, קשה לו. כדור קרוס לגרינבוים, פנוי לשלשה, גם זה לא טוב. קוקייה, עוד כדור חוזר, סלי עכשיו. משתלט על הכדור, משתלט. מחכה לחבר'ה, נותן לביזצקי. 10-0 ברבע הזה לרמת גן גבעתיים. והמשחק הזה מתאזן לו לחלוטין. איזו בצורת אצל הסגולים. גם זה לא נכנס. שוב אורי קוקייה. ועכשיו רמת גן גבעתיים יכולה להשבות, אולי לעלות ליתרון. עבירה שתשלח את סלי לקו העונשין, הקבוצה בסגול אובר דה לימיט, וברוביץ' עובדת זאת. בוא נדבר על הפקת שפסה את העבירה במוקרף עכשיו, ולקח את 2 הזרקות האחרונות איתי גרינבוים. איתי גרינבוים ירד לליגה לאומית, בשנה שעברה צפינו לראות בין הרבה מאוד דברים ברעננה. נכון. זה לא קרה. זה לא קורה גם בינתיים, האינטליגנציה קיימת, הבנת המשחק קיימת, אבל אתה יודע, בכדורסל אתה לא מקבל ציונים על המבוא לתרגיל, אתה מקבל ציונים ואתה מקבל מחמאות על זה שהצלחת בתרגיל. איתי גרינבוים מספיק מבוגר כדי שהוא יבין איפה מרוחה פה הכדורסל הלכת. והיא לא מרוחה מכמעט וליד. אז אפרופו כמעט וליד, זה מה שקורה לקבוצה המקומית מקו העונשין, אם היא הייתה קולעת פה ב-50%, היא הייתה מובילה ב-3-4 הפרש. בינתיים היא במינוס אחד, אבל הסגולים לא מייצרים שום תפוקה בצד הזה של המגרש. גם לא הפעם! צעדים לדעתי, השופטים נותנים לשחק. סמית. דניאל. גם זה לא נכנס, אבל ילך אל הקו. עבירה ראשונה בסך הכל ברבע הזה. מבחינת האדומים. ראשון דני לא חיית משחק. לא יעזור נגד אזורית. אם אתה מקבל את הכדור על ההייפון, זה שם. זה שם, יודע לנו, הלא האטלט הכי גדול, ואולי בגלל זה הוא לא שחקן ליגה ראשונה באופן קבוע. אבל הוא קשוח והוא מבין עניין. ועכשיו, כשאנחנו רואים את עירוני רמת גן כמה, 4:30, אנחנו מבינים למה החתימו את נייט מילר. מבינים. חסר זר, שאתה נותן לו את הכדור, והוא כבר מסתדר לבד. אלו היו 2 הנקודות הראשונות של עירוני רמת גן ברבע הזה, ואנחנו 4 דקות ורבע לסיומו. שם טוב, באנרגיות את זה, שם טוב, תרומה התקפית לא מי יודע מה, אבל מנהל את ההתקפות בידו, בטח בידרו של יועד בית יוסף, שנח קצת על הספסל, הכדור הולך לביסצקי, מסתובב, עולה גבוה בחוץ, רובינסון על הריבאונד. אני לא אוהב את הזריקות, אני לא, זה לא השחקן שיקח את הג'אמפרים הקשים האלה. הנה נקודות של סמית בצד השני, ועירוני מתעוררת. וזה גם המחיר של הג'אמפר הזה, כי אף אחד לא מתאר לעצמו שתומר ביסצקי ייקח את הזריקה, לא מוכנים לירידה להגנה, וזה קל, זה קל.
יופי של נקודות, קוקייה שוב מקרב את הקבוצה שלו למינוס 3. רון עכשיו, הררי, רובינסון, 4 שניות לזרוק בהתקפה הזאת, סמית מודע לעניין, לוקח את פיזצקי, לא לוקח את פיזצקי, נגמר 24. אלה הדברים שאנחנו רגילים וצריכים לראות מדומר פיזצקי, האינטליגנציה ההגנתית, הקשיחות, ובהתקפה, לעשות את הדברים מתוך המשחק, הוא לא צריך לעשות פיק אנד רולים, הוא לא צריך ג'אמפרים קשים, הוא מספיק טוב גם ככה. שלושים, 27, 3 דקות, 4 שניות לסיום המחצית. כדור אצל בית יוסף. לא רוצה את החסימה של קוקייה, נותן לסלי לחדור דרך הצבע, ורד תוקף. בוא נראה. בוא נראה. לא בטוח. קודם כל תנועה, אנחנו יותר נראה תנועה נהדרת של רוברט סלי, מביאה אותו לכאן. אין סרט. לא פאול תוקף. מבוא לסלוב. מבוא לכלום. או לפאול מגן. מה אתה שורך שלכם? 2:30 לסיום המחצית הראשונה. אנחנו עם ענייני מאמנים שהיו והלכו בליגה הבחירה. כל זאת בהפסקה. אנחנו נדון מה שקרה קודם יותר היום ומה שקורה בשבוע הזה. אולי צריך להגיד המאמנים שעדיין נשארו בתפקידה. זה הולך ומצטמצם. עיבוד כדור של שון דניאל, הוא יורד להגנה עכשיו לשמור על וואקמה בתוך הצבע. קוקייה יחפש אותו, אולי פיזצקי יחפש אותו. פיזצקי גם מוצא אותו. וואקמה מול דניאל, עושה עליו את ההטעיה, הזריקה מחצי מרחק, התפשר עליה, נקרא לזה ככה, וחבל. רון, סירה יומרנית קצת, סמית, מאבד, זוכה בו חזרה, אין נקודות בסגול. ועכשיו עבירה על וואקמה שילך לקו העונשין. גיל, אני... רבע בלגן. קודם כל בוא לפני שאתה שואל את השאלות, נעדכן את הצופים על 4 נקודות בלבד ב-8 דקות. זה מה שעושה עירוני רמת גן. על זה רציתי לדבר. בבקשה. רצית לשאול שאלה? לא, לא. השאלה מתקשרת למה שאתה... זה פשוט קשר טלפתי, ישמע. תראה, בשנה שעברה, כשעל דיפר סונות שלי, רובן אהרוני לא מסתדר עם דרגה פנטר, זה מאמן קרואטי, נכון? כן. מאמן קרואטי מוכשר, הכל בסדר. והשאירו אותו. עכשיו, אני לא יודע, אני אין לי בעיה עם מאמנים זרים. הכל בסדר ונהדר, ותמיד יש לי מה ללמוד. לא בשביל הכדורסל הזה. בשביל הכדורסל הזה אנחנו יודעים לשחק אותו בעצמנו. הכל נכון. 5 מ-15 מקו העונשין. זה מה שעושה הפועל רמת גן גבעתיים ב-18 דקות. 5 מ-15, עכשיו זה 6 מ-16. רק 2 הפרש, אבל עדיין היתרון הוא של הסגולים. אורון, דניאל, ירד לו הביטחון בזריקה מבחוץ ברבע הזה, נותן את הכדור להררי, מסתבך קצת, יוצא החוצה שוב דניאל, מחזיר להררי, רון, גם הוא רוצה שלשה, זה ימין עמידה, הריבאונד, הוא אדום, קוקייה כמובן, מתפרצת בצד השני עכשיו, רון של האדומים, מוצא את בית יוסף, עושה את ההטעיה, מסירה לאאוט. 1,200 איש פה באולם, ידעו שהוא הולך לזרוק. חוץ ממנו. כמה יועד בית יוסף? יועד בית יוסף, 0 מ-2 ל-2, 0 מ-2 ל-3, נקודה אחת בלבד מקו העונשין, כי גם משם יש לו 1 מ-4. שאלה חדשות מצוינות להפועל רמת גן. כי רק במינוס 2. זה לא יהיה כך בחצי. רון, סמית, מצד שני, עוד כמה רבעים, נראה את הקבוצה בסגול, קולעת 4 נקודות ב-9 דקות. הררי. סוף שעון, 6 לזרוק, סירה רעה, וואקם הראשון, פיסצקי, כדור הולך, חזרה לפיסצקי, שם טוב רוצה ומקבל, נכנסנו לדקה האחרונה של המחצית הזו. שם טוב,
כדור טוב לקוקייה, דניאל שם מתערב וזה משאיר 9 שניות על שעון ה-24, פסק זמן שלוקח יניב ויצמן כדי להתארגן לעוד 52 שניות של כדורסל. אוקיי, עכשיו זה באמת החלטה מעניינת. קודם כל, אם הולכים על יועד בית יוסף, ראינו את יועד בית יוסף יורד לנוע. האם עכשיו כהכנה כבר לרבע השלישי, אני ויצמן ילך על האיש שלו, וגם כדי להשוות וגם כדי לטעת בו ביטחון? יש לו חל דוגים! On now on the out from the baseline. Pisetsky, you take the ball. We make it regular. We make it regular. Itai, make it a screen for Mark. Mark, go out. Uri, Uri, make it a screen to Leo. Leo, get the ball now. Itai, you make it high. Over the high, the foul line. Itai, back door to Uri. Okay, and Mark, here for the Pisetsky to the corner. תן לך נתונים על הזריקות מחוץ לקשת. גם אנחנו אוהבים את הקלעי הישראלי ובכלל. הקבוצה המקומית פתחה את המשחק עם 3-3 מחוץ לקשת ומאז 9 החטאות רצופות. זה יותר טוב ממה שעשתה רמת גן גבעתיים שקולעת. זורקת 10 זריקות. 9 זריקות, ולא צקולת אפילו אחת. אורי קוקייה קובע שוויון. איזה ביצוע של התרגיל שאני ויצמן, ולהפועל רמת גן שתי עבירות לתת. תענוג. כל מי שחשב שאירוני תברח פה ויגרבג'ו לנו את המשחק, זה כבר לא יקרה. לא במחצית הזו. סוף סוף נקודות של הסגולים, רובינסון מניח 2. אמר נגד האזורית, כדור לאייפוק זה שם. האם אתה זוכר רבע בכדורסל העולמי נקרא לו, שמסתיים ב6 נקודות בלבד בתקופה האחרונה? אני לא זוכר, אבל זה כנראה מה שיקרה לסגולים. כי הרבע הזה יסתיים בעוד 5 שניות מעכשיו, שם טוב, שם טוב, קוקייה, גרינבוי, הלך הזמן. אחת המחציות המוזרות שנתקלנו בהן כבר הרבה זמן, הרבע השני לבד הוא תוחלת של סיבוב בליגה הזאת. התוצאה שלו היא... מה התוצאה? 16-6. 16-6. אחרי רבע הראשון של 24-14. מהמוזרים שנתקלנו, אבל זה מה יש. וככה זה שהמשחק הוא לחוץ, עצבני, מלא אמוציות. כך מסתכמים להם 20 דקות ראשונות. חיפה מבט על הקלעים הבולטים בהתמודדות הזו. רוב הנקודות נקלעו ברבע הראשון. אבל כל זאת אחרי שנשמע מה יש לאורי קוקייה לומר לנו. רבע אחד פור. לצערי זה כבר נהיה הרגל. אנחנו נתחילים לפיגור ואז נתחילים לשחק. אני שמח שחזרנו למשחק ברבע שני טוב בהגנה ומשחק צמוד. מה יהיה במחצית השנייה? אני רוצה להאמר שנצח, אבל... מקווה שנשמור כמו שצריך ונשאר במשחק ועד פודה שלנו פה בדיוק לשם ושוב, מקווה שנצח. תודה. תודה. אוקיי. גם הוא מכין אותנו למחצית השנייה אורי קוקייה. אנחנו עם מקבץ הודעות קצר, לאחר מכן דיון מאמנים וקצת אקשן. רחבי עולם הכדורסל, כבר חוזרים. קבוצה ספורט. אז אמרנו כ-1,000 צופים ביציע, אמרנו רבע ראשון בסימן סגול, רבע שני בסימן החבר'ה האלה, ולאחר 20 דקות של כדורסל עצבני עם מספרים מוזרים בסף הסטטיסטיקה, בכל מה שקשור לאיבודי כדור, בכל מה שקשור לזריקות מהשדה, מחוץ לקשת ומקו העונשין, יש לנו משחק שמתחיל כמעט מ-0-0, ואנחנו רואים כאן ברקע את הלהקה הנחמדה הזו של... אלופת העולם, גברת ויניארה לוי זריפובה, עם הופעת הילדים אוהבים לרקוד. אנחנו קופצים לניר קפלן רגע לפני שהמחצית השנייה תצא לדרך. שלך ניר. נתחיל עם הצד הסגול שמן הסתם פחות מרוצה מהרבע השני, ואלי קופרוביץ' אומר לשחקנים שלו, אתם במו ידיכם החזרתם את הפועל רמת גן גבעתיים למשחק הזה, התחיל מריבאונים שלא לקחתם בהגנה, אחר כך עיבודים שלנו, חטיפות שלהם, פשוט תשחקו את הכדורסל שלכם ואנחנו נשתלט מחדש על המשחק.
מנגד בהפועל יניב ויצמן הוא רוצה בעיקר מהאנרגיות שהשחקנים שלו הביאו ברבע השני, במיוחד בהגנה. הוא אומר, תשמרו על האנרגיות האלה, תשלבו אותם עם קצת יותר ריכוז בהתקפה, שחקו ביחד והכדורים שלנו ימשיכו להיכנס. תודה ניר. הסגולים יוצאים לדרך בהתקפה הראשונה של המחצית הזו עם רון, רובינסון, לוי, דוטן וסמית. רון עובר את סלי, משאיר את זה ללוי לעלות גבוה, אין נקודות, יש בית יוסף ראשון. והפועל רמת גן בלי יועד, הפועל רמת גן בלי יועד בית יוסף. אור קוקיה. פיסצקי. שם טוב. מה עושה שם טוב? נתקל שם ברון, ברך לברך. איי, איי, איי. אתה יודע שאני רגיש תנייני ברכיים בתקופה האחרונה. נראה את זה. בום. ברך לברך. הנה בית יוסף, למה הוא לא משחק? למרות שיש לו רק עבירה אחת. נכון, בעיית עבירות אין, אבל עבירה אחת וגם נקודה אחת. קטסטרופה. קוקייה. צעדים, איך שהוא מעביר את זה לפיסצקי, איך הוא מצליח להחתים מסנטימטר, רק הוא יודע. כן, אבל שני אלה הם השחקנים המרכזיים של הפועל רמת גן במחצית הראשונה, והנה יועד בית יוסף ייכנס כדי להוסיף קצת יותר אופציות תקפיות. כן, אבל מה, תסביר לי, 49 שניות לראות את המשחק אולי בגלל הפציעה של בית יוסף, של שם טוב, מרגיש ככה את הברך? כנראה שכן, יכול להיות. אוקיי. סגיב דוד לא פתח בחמישייה בתחילת המשחק, כן פותח את המחצית השנייה עבור ויצמן. פיסצקי עם ההטייה, חצי מרחק, זה טוב, שוויון. שש נקודות לפיסצקי, הכדור אצל איתן עכשיו. רון. רובינסון, אין לו. תשמע, פיסצקי וקוקייה על כל כדור. כל כדור, על כל כדור, עם השחקנים הכי משמעותיים של הפועל. ממש, עבודה נהדרת של שניהם, לא הכי מצוחצחת, לא הכי קרפטי, אבל כל כך יעילה. אז הנה פיסצקי מוצא את בית יוסף לשלוש. וואו. יותר פנוי מזה כבר לא יהיה. תראה, ברוטציה הגנתית בעייתית של עירוני רמת גן, אם אנחנו נראה עכשיו את הקצה של המעלה, כי הכדור זז ומגיע ליועד בית יוסף, הוא יכול להוריד כדרור ולכוון ולעצום עין בלתי מכוונת ולעשות את כל מצב כדי לקלוע, אולי זה קל מכן, נכון עכשיו. רובינסון. זהו סמית. לוי. ולא הטווח שלו, הכדור הזה הולך החוצה, בית יוסף, משאיר מאחוריו את רון, סלי חותך בצד ימין, לא מקבל. חופר סלי על רון, גבוה וחזק ממנו, משאיר כדור קשה שנעצר איכשהו אצל קוקייה, יש הרבה זמן לרשום ה-24, סלי! קוקייה! יש נקודות ויש יתרון ראשון במשחק הזה להפועל רמת גן גבעתיים אחרי 22 דקות וחצי של כדורסל. רון, שוויון. תשמע, זה לא כל כך קל לצפייה, משחק ההתקפה של שתי הקבוצות. המהלך האחרון של הפועל רמת גן היה בסגנון מכוניות מתנגשות, איכשהו בסוף התנגשה לכיוון הסל. סגיב דוד לשלוש, שם אותה סגיב דוד! אנחנו מכירים את הידית שיש לאיש הזה, וזה שלוש הפרש גבעתיים. איזה יופי של סל של דוטן, של גל איתן, סליחה. מעדכנים אותי דרך אגב לשאלתי על שש נקודות ברבע, מתי ראינו בזמן האחרון, אז... חיפה סיימה את הרבע השלישי מול הרצליה עם שש נקודות בלבד, זה קרה שנה בסגיב דוד! He's in the house! אז אולי אנחנו צריכים להוסיף, דיברנו על אורי קוקייה ודיברנו על תומר פיסצקי, גם סגיב דוד, גם ברמת הקשיחות. וואו, וואו, לוי!
מרחף שם לפוטבק. בוא נדבר רגע על יונתן לוי. בוא. תראה, בשנה שעברה, כשמכבי תל אביב דיברה על פרויקט, היא דיברה כמובן, כמובן על בנדר, אבל היא דיברה גם על השחקנים שלה המקומיים, ויותר מכולם על יונתן לוי. ציפו לאיזושהי קריצת מדרגה, תראה, שחקן גבוה עם יכולות, על פניו יכול לשחק בכמה עמדות, זה לא קרה. ונכון לעכשיו, המספרים שלו השנה משופרים. יופי של מסירה לבית יוסף לפיסצקי. לא נדבר על ההגנה במהלך האחרון. המספרים השנה משופרים, אבל לתחושתי עדיין לא מגיע למקומות שאמור העליון. 12.8 נקודות. ואם הוא מצליח לזרוק את הזריקות האלה באחוזים טובים, אז אולי הוא חיכה שנדבר עליו. 12.8 נקודות, 9.3 ריבאונדים, זה בסדר גמור. בקבוצה הזאת שאין בה זרים כל כך דומיננטיים, הוא יכול להיות יותר אסרטיבי התקפי. רון דוחף שם את פיסצקי בגב, השופטים מזהים את זה. כנס שון דניאל אצל פרוביץ'. משחק נהדר לאיתן. עכשיו תראה את החילוק. לוי יורד. אז תראה את החילוק. שון דניאל יושב כבר שתי דקות בשביל להחליט את יונתן לוי בגלל הבעיות של יונתן לוי בהתקפה ובהגנה. אבל נכון, אבל בינתיים הוא קלה פעמיים. פוטבק, מה זה היה? כל הודן, בעוד קליעה מחצי מרחק. אנחנו, המשחק מתעדכן, לא נעצר ברגע שכבר החלטת על חילוף. בוא נזכור את התוצאה, 42-40, בוא נראה מה יקרה עכשיו. וכמה ייכנס לכשי יתאפשר, עדיין בית יוסף, מתקשה למצוא את הטבעת. היה כבר בסל, העדיף את פיסצקי, סגיף דוד, משאיר לקוקייה. אין לו. לא הבנתי את בית יוסף. תראה כמה הביטחון שלו יורד, כבר היה בקרס סל. גרינבוי, הסגולים יכולים להשוות עכשיו. אולי דרך הקו, אין לו כבר אוויר לרופינסון, תראה כמה הוא מזיע ושחוט, והרבע הזה עוד לא הגיע לחציו. כן, אבל זה עדיין קל מדי, רובינסון שחקן שמאלי, סכין דוד שומר אותו פלט, לא מקבל אותו לא לצד אחד ולא לצד שני, זה בסדר, נכון, זה בסדר. אבל אם אתה בן, בסופו של יום לא מכוון, אתה אמור לדעת להתמודד ולהכין בעצמך, זה לא מה שקרה. רובינסון לשתי זריקות, בוא נעדכן אותך שקריית אתא שוחטת את רמת השרון 84-61 במסגרת המחזור הזה. גליל עליון וכפר סבא 81-79 לקבוצה המקומית. מכבי הוד השרון גם היא מטיילת לה. מכבי רעננה מול יבנה עם 75-54 ובאר שבע על מגדל העמק 68-46 בשלב הזה. יש לנו שוויון, יש לנו את בית יוסף, רוצה לסגיד דוד, זהו פיסצקי, הכדור יורד לוואקמה, יופי של טריילר שם בתוך הצבע, סגיב דוד עם 8 נקודות ברבע הזה, יוצא מן הכלל. איזה קצב המשחק הזה מקבל, סל רודף סל, הכדור אצל רובינסון. אני חייב להגיד רגע, אני עוצר באמצע התקפה, תוך כדי ההיילו היפה ששון דני לרובינסון, להגיד שאני קודם כל מתנצל ושגיתי, בלבלתי פה בין יונתן לוי ונמרוד לוי. בין השחקן שהיה פה בשנה שעברה לבין האח שהצטרף השנה, אז אני מתנצל, טעות שלי. בוא נאמר שיש כאן דמיון. הצלחה מתקבלת. סגיב דוד שואו. 10 נקודות יש לו ברבע הזה, מתוך ה-16 של הקבוצה שלו. פשוט נותן הצגה. איתן, גם הוא במשחק נהדר, אני לא יודע אם זה עבירה. אני לא יודע אם זה עבירה, אני לא מבין מה רוצים לשומר. עד ישראל. אבל אבדלי היה בזווית טובה ממני. גל איתן כבר בן 28 מהנוער של הפועל תל אביב דרך יבנה, אשדוד וארבע עונות בהפועל אוסישקין. הגיע לאשדוד ולקריית גת כדי לשחק ברמת גן העונה, ויש לו משחק יוצא מן הכלל עד עכשיו עם שתי הזריקות הללו שנכנסו. יש לו כבר 11 נקודות בעונה הראשונה שלו באשדוד בליג הלאומי. גל איתן, ואני זוכר את זה היטב וכואב, הוא כך בפלייאוף על ידי הקבוצה של אורון, חברו לקו האחורי, אז בלב השרון. סגיב דוד, נגזים קצת, הרבול. שוויון 46, אז אם חיפשתם דרמה, אנא הצטרפו. אז תראה, יועד בית יוסף עם נקודה, רוברט סלי עם 5. ואתה טועה, חבול רמת גן עדיין במשחק.
איתן משאיר כדור נהדר לדניאל שחותך במניח עם הלוח וגם ילך לקו, היתרון חוזר לסגולים. אז במסגרת הדברים שאנחנו לוקחים בחזרה, החילוף של שון דניאל הוכיח את עצמו במקום לוי, ובכלל אתה יודע מה, יכול להיות שהוא צריך גם לפתוח בחמישייה, כי אנחנו רואים את המשקל שלו ואת המשמעות שלו במשחק כל כך טעון ולחוץ. את זמן המנוחה של קוקייה מודדים בנשימות, לא בשניות. יצא ל-4-5 נשימות, יחזור תכף. וואקמה. גם הוא לא הגיע הערב, דניאל עודף את הכדור הזה לכיוון הלא נכון. גם שם טוב יחזור, סלי יורד, יחד עם סגיב דוד. יכול להיות שהארבול הזה עודת על היפות. זה לפחות מה שבזה אני בא איתך. כשאנחנו רואים אותו פוסעים לכיוון הספסל, אז יותר מחשד לאיכות. רוצים את החבר'ה לפרש לרבע האחרון, שיתחיל בעוד 3:25, עבירה על וואקמה. זו עבירה שלישית קבוצתית בסך הכל, כשהפועל כבר אובר דלי. יבוא וואקמה לקבל. בית יוסף, אולי עכשיו, גם לא. כדור חוזר סגול, דוטן רץ קדימה עכשיו. שלושה מול שלושה, דרך הצבע עולה גבוה, יוצא לו חלש ועני. גל איתן, הוא שחקן של סטריקים, ולאו דווקא סטריק של כל מה שקשור לקריאה מבחוץ, כי זה גם זה, אבל זה שחקן עם הרבה עליות וירידות תוך כדי המשחק. יכולות הגנתיות גבוהות, כלומר ברמת היכולת שלו לקחת עכשיו את יועד בית יוסף, אנחנו רואים בתמונה, להפעיל עליו לחץ לגמרי מסוגל, בהתקפה זה נדלק ונקפה. שם טוב עכשיו. פיסצקי. וואקמה, שש לזרוק. פיסצקי, לוואקמה, חייב לעשות משהו לכיוון הסל, מעדיף את שם טוב זורק בזמן. וקולה, אם אני לא טועה, נקודות ראשונות מהשדה לשם טוב, אכן יש לו שלוש בסך הכל. זריקה עכשיו של גרינבוים לשלוש, זה נכנס לאיתי גרינבוים, ורמת גן עכשיו בפלוס שלוש. וזה חשוב וזה מחזק גם את תחושת חוסר הביטחון של ליד בית יוסף, עכשיו גם מישהו שומר עליו קולה. שם טוב עכשיו, מול גרינבוים. אופנסיב. אני לא טועה, וואקמה שם דרס. תשמע, וואקמה ובית יוסף לא הגיעו הערב. וסאלי לא הגיע. וסאלי לא הגיע. הזמן שלהם הולך ועוזל, את הסגולים זה לא מעניין. אוקיי. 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 עכשיו המומנטום הוא דווקא סגול. מצליחים לעשות נקודות ולא מעט עצירות בהגנה. גל איתן יוצא את האוט הזה לגרינבוים. כמה שנים השם הזה רץ בין שתי הליגות הבחירות, איתה גרינבוים כבר בין 30, 1.93 מטר. כדור נהדר לדניאל, ובאין מפריע, עושה שתי נקודות, וזה כבר חמש הפרש. השגיב דוד לא יחכה לסיום הרבע, הוא ייכנס למשחק כבר עכשיו, כשאנחנו פחות משתי דקות לסיום 30 הדקות הראשונות. מי בא לקבל? באדום, פיסצ'קי. מיק מפריע לו, הכדור עכשיו לשם טוב עם ההטייה. וואקמה עם הסיבוב, עבירה עליו, טס בומבה בכתף, ויבוא דניאל לבקש סליחה. ולא להתכוון. ולא להתכוון. ולא להתכוון. תראה, וואקמה הוא לא שחקן של אחד על אחד, גם הוא גם לסל. בוא נראה את הבומבה. הוא לא שחקן של אחד על אחד, העבירה כך ששון דניאל אולי ברמה הטקטית, לא הרעיון הכי טוב בעולם. שון דניאל הגיע לגמרי, מרגישים אותו בשני הצדים של המגרש, האגרסיביות שלו גם מדביקה את השחקנים האחרים שמתקשים ברוב הפעולות הפשוטות במשחק. זבקי ירד לנוח, שגיב דוד במקומו, הכדור הזה יישאר לעוד שש שניות אצל החבורה באדום. אבל ראית גם את העבודה הגנתית, שגיב דוד הולך שמאלה, שחקן שומר אותו, שון דניאל מסתדר עם הרגליים ועוצר אותו, בלי עזרה, בלי שום דבר. שם טוב, קוקייה, יופי לסלי, מפה זה צריך להיות קל. סחי, עבדה לי, אומר, טעיתי. טעיתי, לא הייתה כאן שריקה, זה אאוט.
לא הייתה כאן עבירה, אני שרקתי לעבירה, אבל החסימה הייתה נקייה, והוא צודק ויפה מצד הדלי, שמתקן את השריקה הלא נכונה של עצמו. תרגיל בקדור נהדר, כשהכדור מגיע לאורי קוקיה באלבור, בפינה של אזור העונשין, חיתוך ללא כדור. וכמה? לא מצליח לקחת ריבאונד, רובינסון דווקא כן, גרינבוי מסמן בפינה פנוי, כדור הולך לסמי, דרך הצבע עולה גבוה, שם שתיים, ועירוני מתחילה לברוח. להזכיחם, היא הייתה במינוס 3 ברבע הזה, זה אומר שהיה פה טוויסט של 10 נקודות. אבל זה מזכיר את הרבע הראשון, לא רק בגלל הנקודות, אלא איך שנקלעות בצבע. בהחלט. סלי. קריפוים על הרצפה, סלי עם זריקה מופרעת, קוקייה, לבד, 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 לבד. בעמידה עם הציפורניים מול שלושה סגולים, רק הוא יודע איך הוא מצליח לעשות את זה. 13 נקודות, 10 ריבאונדים, דאבל דאבל, נהדר לקוקייה כבר בשלב הזה, הנה גרינבוים, מול סלי. דניאל חוסם, גרינבוים הולך לתוך הצבע, משאיר את דניאל פנוי לשלוש, אבל עוד לפני כן, אופנסיב. נראה. בוא נראה. לא נראה. אוקיי. טוב, ועוד פעם יועד בטוסס חוזר למשחק, ועוד פעם נגיד, אולי עכשיו, אולי זה יקרה, אולי הוא ירגיש יותר בנוח עם עצמו. אם היית מספר למאמן שלו שהקבוצה שלו תהיה במינוס 5 בלבד, לקראת הרבע האחרון, עם נקודה בלבד לבית יוסף. אבל השעון ממשיך תקצה. זה נכון, וכרגע הסגולים נראים טוב יותר. סלי! יו! איזו שלשה של סלי! הפוך על הפוך, אז סלי עכשיו כולה מהכדרור, שזה לגמרי לא בארסנל שלו. ארבע שניות אחרונות של רבע, רובינסון עולה, שם עם הלוח, והרבע השלישי מסתיים. רבע שעומד בסימן סגול, עם יתרון קטן, אבל עם ים נקודות יחסית. אנחנו מדברים על 27-23, תוצאת הרבע השלישי לטובת עירוני. זה הסיפור אל הנקודות האלו, הנקודות מתוך הצבע של עירוני רמת גן. כך מקבץ הודעות קצר ומחכות לנו עוד 10 דקות של דרמה באולם זיסמן. מים לדוד המלך, זה הכותרת שנתנו אצלנו על סגיב דוד, מוביל את רשימת הקלעים של שתי הקבוצות עם 14. אבל שוב, סגיב דוד הוא שחקן מאוד משמעותי בהפועל רמת גן, הוא נותן יופי של פוש מהספסל, יכול לשחק בכמה עמדות. השחקן שמוסר את הכדור עכשיו, סלי, והשחקן שמקבל את הכדור עכשיו, יועד בית יוסף, צריכים להרים את רמת המשחק שלהם ברבע הרביעי, ואנחנו אומרים את זה דו ספרתי. אוקיי. היינו מקודם פרומו למגזין חמישיות, מיותר לציין, להתחבר הלילה. יהיה מעניין, סופר מעניין. ושוב רוברט סלי מהכדרור. למה? אולי זה מוקדם אמר שזה לא בהרצחה שלו, אבל כשהפועל רמת גן מרגישה בנוח עם עצמה, הכדור אצל יועד בית יוסף, רוברט סלי יוצר חסימות, מקבל תשומת לב הגנתית. ואם שומרים עליו כמו שצריך, יש מרווח כדי שיועד בית יוסף יחדור, ואם לא, אז מקבל את הכדור לקריאה. מה עם הקאף? שאלה נהדרת. אם הקבוצה באדום תפסיד, היא תלך לסטטיסטיקה הזו, הנה עוד החטאה. כי הסטטיסטיקה הזאת מראה מבחינת רמת גן גבעתיים 6-18. זה 33% עלובים. של הסגולים העסק נראה קצת יותר טוב, למרות שהם מגיעים הרבה פחות בקו העונשין. אתה יודע עם איזה אחוזים רוברט סלי מגיע למשחק? רוברט סלי מגיע למשחק הזה עם 19-21 מהקו, 91%. בבקשה. בית יוסף. אתה יודע, אין נקודות בצד השני של סמית. סגיב דוד, קצר, בית יוסף, יש לו ריבאונד. סמית מציק לו, תיזהר מעבירה שטותית. יועד, שבע שניות לזרוק. מה עושה בית יוסף? מגיע עד הטבעת, יוצא לו קצר, קפיאה שם, כדור הזה צריך להישאר אדום בדעתי, גם לדעת השופטים. תראה, יועד לא מחטיא עכשיו בגלל ההסבר שאני עומד לתת עכשיו. מגיע לזריקה טובה בסופו של יום, אבל הוא הקמה תסתכל עליו בהתקפות, הוא מפספס חסימה אחרי חסימה.
מגיע לאנטיקנרול, מפספס את המגע. מגיע שוב לאנטיקנרול, מפספס את המגע. נכון, השחקן עם הכדור צריך ללמוד להדביק את השומר שלו. אבל... עדיין. דקות קריטיות אל... לקבוצה באדום. שגרינבוים יכול להניש מחוץ לקשת, אין לו את זה. קריטיות כי קוקייה ירד בספסל. בית יוסף, שגיד דוד רוצה ומוצא את וואקמה צעדים, אבל לפני כן עבירה, לפני כן עבירה. שמע, דקות האחרונות אנחנו רואים, אולי לא הגנה גדולה של עירוני, אבל ההתקפות שלה עובדות טוב, הם מנצלים את היתרון הפיזי, בטח כשקוקייה על הספסל וואקמה לא הגיע, בשביל לעשות נקודות קלות, והם עשו 25 כאלה. ברבע השלישי, כמעט מה שהם עשו בכל המחצית הראשונה. ארבע עשרה חדש לאדומים. שקיף דוד לבית יוסף. לשלוש בית יוסף. וולקאם! הבטחת. הבטחתי, ולכן אני משתדל לקיים. זו שלשה, כמובן ראשונה שלו. שלישית של כל הקבוצה, רק שתיים שצגית דוד קדמו לה. דניאל, לא טוב, היה איתי מדי, חזק מדי עם הלוח. חצי עובר, כמה חצי עובר צגית דוד בקמה, בית יוסף, בקמה בא לחסום לו, בית יוסף מתחיל פתיק מדרון הזה, אבל נעצר אצל רון, שש שניות מדרון. כולם יודעים שזה בית יוסף לבד עכשיו. איזו עלייה חזקה, קיבל שם את הבמפיו עד בית יוסף. שרון, תראה כמה ביטחון אתה מקבל בקביעה במצווה. אז היה שבעה הפרש, חזר למינוס אחד, אחת של האדומים, זהו דניאל, מול סגיב דוד. גרינבוים, מרגיש טוב גרינבוים בדקות האחרונות, קשה לו מול וואקמה. שופטים שומעים לעבירה של מספר 10. וואקמה עזר בסדר גמור בפעם הראשונה והצליח לעצור את החדירה. הרגע לא חיכינו ואיחלנו. היו לו לוקים הרבה יותר תנועים מהלוק של השלשה הקודמת, אבל פה אנחנו רואים את הנתור שלו. למה שזה עוזר לו להניח שתיים. רובינסון נותן ללוי שנותן לגרינבוים. יבוא סמית לקבל, לא מצליח. פה סמית, אין לי סמית אחר שהוא דומה לו מאוד. סמית אחר שהוא דומה לו מאוד. אין שלשה, זה לא נכנס לרון, ואני מתכוון לך... תגיד, אני מתבלבל היום בין אחים, אתה שואל... לא, יש פה סמית אחד, לא פה, האמת הוא משחק מעבר לים. דומה לסמית הזה פול. סוויש! יש דמיון? ג'י-אר! וסימי כאן, רגע, איפה סימי? אני אומר לך, אפשר לבלבל בין השניים. לא בין סימי לג'י-אר, אלא בין סמית לסמית. אבל נעשה לי איזה סוויש אחד מדי פעם של השחקה. אולי בהתקפה הבאה, בהתקפה הזו, סגיב דוד רוצה סוויש, אז הוא הולך פנימה, איזה יופי! היית את זה? ותשמע, בלי שנרגיש, היתרון חוזר לרמת גן גבעתיים. היה כבר שבע הפרש. לעירוני, היא רוצה להחזיר לעצמה את היתרון עם ההתקפה הזו. גרינבוים, לוי חוסם, מסתובב, גרינבוים, פתאום מרגיש את הטבעת קרובה, מעדיף את רובינסון, יפה. ארץ שר, רובינסון יעיל בתוך הצבע. אני ואיצמן בא בטענות השריקה שלא הייתה, אני לא חושב שהוא צודק במקרה הזה. חסרה לי התנועה האחרונה ברוטציה הגנתית כדי למנוע את המסירה. 14 גול לרובינסון, פיסצקי לשלוש, שם אותה! פיסצקי אוהב את הסל הימני הזה. הוא אוהב מעניין. זה אנחנו יודעים. שתיים הפרש. מוזר להגיד, אבל לאורחים. כשאני מדבר על הרמת גן ורמת גן, אורחים מקומיים, זה בעייתי קצת, אבל זה מה יש. שש דקות. תן לי עוד דקה או שתיים, ואז אני אגיד לך שיש פה מבוא. דקה או שתיים. הנה סימי ריגר! סימי! ג'י-אר! מי אם לא סימי ריגר יבוא לראות את הכדורסל הרמת גן, אימן את הפועל רמת גן בתקופת הזוהר עם שלושת הסטיבים והוויקטורים והקשים והאור גורנים. סמית מחליק, עבירה, אומרים השופטים. נכון, שקטה טובה. אבדלי הייתה את הזווית שלנו, רק הוא היה שלושה מטרים יותר קרוב.
קיסצקי שם שם בירדיה קטנה. עזר לו. כן. רובינסון. פחות משש דקות לשחק, זהו אורון. פתח את המשחק טוב, אחר כך קצת נעלם. ג'י-אר, נראה מצוין. אבל לא בזריקה הזו. ראית אותו, הוא בכלל פצוע, ג'י-אר, לא? תקשיב, יש לי מיון. לא בזריקה. בית יוסף. מתעקש. ובירידה להגנה אומר, טעות שלי, אבל תשמע, אתה יודע מה לא טעות שלו? הוא מרגיש בנוח עם עצמו, ככה פול רמת גן. דניאל מול סגיב דוד, נמוך ממנו, חלש ממנו, לא מגלגל את הכדור הזה טוב, וכמעט נכנס כסל עצמי, ועד כמה של האדומים. להשלים את הנקודה, קבוצה שמשחקת קבוצתי, יודעת גם להתמודד עם זריקות פחות נוחות של הסטאר שלה. וואקמה, הולך אגרסיבי, הוציא עבירה שלישית קבוצתית. שתי הקבוצות עם שלוש כל אחת, רובינסון הגיע לעבודה היום, שבעה ריבנדים, 14 נקודות. רובינסון, 6 מ-8 מהשדה, אבל נאלץ להשתמש בידיים כדי לעצור את וואקמה. אז המשחק הזה התחדש לו אחרי פסק הזמן, שיש 2 הפרש לחבורה הזו ביציע. 5:12 שניות לסיום, הודעה קצרה, אל תלכו לשום מקום, מיותר לציין. In his hands, he's got the whole wide world. In his hands, he's got the whole world in his hands. He's got the whole world. יד, שידורים ישירים בערוץ הספורט, ימי שישי ב-4, בערוץ הספורט. טוב, דבר איתי על הסגולים, הם במצוקה, מה הם צריכים לעשות? הסגולים קודם כל צריכים למצוא את הדרך הגנתית עכשיו להתמודד עם שחקני המשנה. שחקני המשנה זה פיסצקי, זה סגיב דוד, הם מגיעים במצבי עזרה, הם מגיעים במצבים שבו ההגנה מרוכזת בדיוואט בית יוסף וברוברט סלי, והם השחקנים שמזיקים לה, וכמובן נשים עין על כל מה שקורה עם אורי קוקייה בנקודות הזבל. שמת לב שדיברתי איתך רק על הגנה? בצדק. כדור אצל וואקמה, בית יוסף, 10 לזרוק בהתקפה הזו, זה התחיל מ-14, עכשיו נשארו רק 7. 5 דקות לסיום, מתחילות עכשיו, בית יוסף, 2 שניות לזרוק, צריך לשחרר און, too late, too late. מתחיל בטיפול ההגנתי בפיק אנד רול. אני אגיד לך איפה זה, למה זה לא קרה? כי חשבו שיש 24 על השעון והיה רק 14. זה הכל. אז שיסתכלו על השעון. מסכים איתך. מתחיל בטיפול ההגנתי. יש כל מיני טיפולים בהגנה שבהם השחקן שומר את החוסם את הגבוה, נותן פוש, וזה מותר. את פוש אין אנדר וכל מיני פתרונות אחרים, וזה מזיז, משנה את הזוויות של החסימה. לירון ניר המתגן צריכה נקודות. זהו גרינבוים. סמית עובר על החסימה, דניאל ילך לבד חזק, החליף ידיים שם לקראת הלוח, ולא צלח, אבל רון משאיר את הכדור הזה אצל הקבוצה המארחת. גרינבוים. קרוס אובר, בתוך הצבע! ילך אל הקו, איתי גרינבוים. לא עושה טעויות, איתי גרינבוים. קבלת החלטות טובה בסך הכל. והמפתח למהלך הזה זה הרווח שנוצר שם מפיסצקי לוואקמה. פיסצקי הגיע, אם איתי גרינבוים היה מתחייב ועולה, כלומר מפסיק את הכידור ועולה, אפשר היה לעשות שם צ'אר, אבל שבר השימוי משקל, הוריד עוד כידור אחד והצליח לזכות עבר. 4 נקודות בסך הכל לגרינבוים. שני ריבאונדים גם במאזנו ושני אסיסטים. יש לי מילה אחת להגיד לך והיא אז נגיד מבוא או שוויון סלש שוויון. בוא נחבר מבוא לשוויון. יש שוויון? לא לא, עכשיו זה שיש זה לא אומר שלא יהיה. 4 דקות 25 שניות, הדרמה מתחילה לה. סגיב דוד יכול לתת את פיסט כי ויתר על האופציה, קצת תקוע שם. מי בא לעזור? יד בית יוסף, שוב סוף שעון.
כדור הולך לרון לשלוש, שם אותה רון! כמו גדול, איתי רון? מה זה כמו גדול? הוא כבר גדול, הוא כבר בן 27. נחיק קצת בעמק ישראל, בהפועל אפולה, בנצרת עילית בעמק, בקבוצות האלה בצפון, ושם שלשה חשובה עכשיו, מה תהיה התשובה של הסגולים? הם הולכים לרובינסון, עד עכשיו היעיל שבשחקני עירוני, עם החפירה על קוקייה, אין לו הפעם סמית על הריבאונד, כמעט ברח לו. דניאל! יאה, איזו חדירה של שון דניאל בתוך היער! שם שניים. ושוב, בהיעדר דומיננטיות של הזרים, רמת גן צריכה מישהו אחר שיקח את הכדור. זה לא תמיד נראה יפה במיוחד, הוא אסתטי במיוחד, אבל שון דניאל הוא האופציה הכי טובה. פיסצקי בפינה, יש לו זמן לכוון! לא מדויק, כדור חוזר. נגע בדניאל אחרון. זו טעות, זו טעות. צחי אבדלי יבוא ויסביר לו, הנה. מרגיש כמו עבירה של קוקייה, או חוץ לטובת הפועל רמת גן. שריקה נכונה. סגיב דוד. מרגיש שיכול לקחת את רון, יש דאבלטים עליו, כדור. הרעיון יפה לפיסצקי, אבל פיסצקי הוא לא גוף מספיק גדול, לא מטרה מספיק גדולה כשדניאל משוחח עליו בשביל למצוא את הכדור. איכשהו זה נשאר אדום לעוד 8 שניות. בית יוסף. רון לפיסצקי, לא בורח לו. שנייה האחרונה הוא זורק מהחצי. יו! כדור חוזר, מי אם לא קוקייה ועבירה עליו. יו! יאללה בלגן. תראה, איתי גרינבוים עכשיו הוא זה ששומר את יועד בית יוסף אחרי שכבר שמרו אותו כאריתן, שמרו אותו אורון, הוא ממשיך לעשות עבודה טובה, היא ממשיכה להיענש על די שחקני המשנה, כמו השלושה של איתי רון במהלך הלכות. שלוש דקות וקצת, רק נקודה לרמת גן גבעתיים. אלף צופים פה, תכף יעברו כולם לעמידה. בית יוסף משחרר את רון לעוד שלשה, זה לא טוב, אבל יש לו כדור חוזר, מגיע עד הטבעת, זו חסימה לא חוקית, ואבדלי מסמן, שתיים וסמית, פגוע על הפרקט. ושוב מריבון התקפה, בהזדמנות שנייה איתי רון לוקח את הריבון לאחר ההפתעה של עצמו, מהלך לפני זה היה אורי קוקייה שהשתלט הריבון התקפה, את המשחק הזה מנצחים, לא באסתטיקה, לא בשלושות. וגם לא הסטרים, אלא איתי רונים למיניהם, והפיסצקים שבאים מהספסל, אבל... אז בכלל, אף אחד עוד לא מנצח. אז תן לי להתפייט איתך פה בכלל בעניין הזה, הרי אנחנו משחקים, אנחנו רואים פה דרבי של קבוצת הממסד, עירוני רמת גן עם התמיכה העירונית נגד קבוצת האוהדים הצנועה, אתה יודע, שמגרדת שקל לשקל, ובכלל מגיעה לפה ומתייצבת ומצליחה להשתוות ולהוביל עם שחקני המשנה. כל משתלב בקונספציה שהמצאנו כרגע. יפה. אבל עירוני עוד לא אמרה את המילה האחרונה, כישרון יש שם, קהל שתומך גם הוא. אבל היא במינוס, במינוס שלוש, ויש לה חמש שניות לזרוק בהתקפה הזו, אז רון משחרר שלשה, שוויון! אז הנה, שחקני המשנה בירוני, בבקשה, מני טיים, האימא של המני טיים, מתחיל עכשיו, בית יוסף, קוקייה, הנה פיסצקי, סגיב רוצה את הכדור שם, לא מקבל, פיסצקי, באזור קו העונשין, כדור נכנס יופי לקוקייה, התקפה, ללקק את האצבעות. פשוט ביצוע. רון, במינוס שתיים. אנחנו כבר במינוס שתיים שתי דקות לסיום המשחק הזה. ירדנו מהשתי דקות האחרונות. רון לוקח את רון לסל ומאבד לרון, אבל משתלט על רון, וזה חוזר עכשיו לרובינסון. עבירה עליו. תומר פיסצקי עוד פעם הגיע למקום הנכון, אבל אולי הידיים שלו לא היו במקום הנכון. פה אנחנו רואים את סוף המהלך. אורי קוקייה לאחר החסימה ממשיך בתנועה לכיוון הטבעת, והכדור מגיע אליו עם שתי מסירות. למשחק לרובינסון עד הזריקה הזו, 6 מ-9 מהשדה ו-14 נקודות, 8 ריבאונדים גם יש לו, מקו העונשין עד עכשיו 2 מ-3.
ועד למשחק הזה הוא היה 5-8 בשלושה משחקים. שמת ראשונה, מחצית הראשונה שמת שנייה, רק נקודה לאדומים. It's anybody's ball game. בוא נראה עוד אייפיק אין רולי קוקיה. בית יוסף, קוקיה קילומטר מהסל. חפש עזרה. מקבל אותה עכשיו מבית יוסף, זה קצת מאוחר כי יש עוד 5 שניות לזרוק לשון ה-24, אז רון יורד קצר, רון לוקח את הריבאונד, הרון הסגול, ועכשיו עירוני יכולה לעלות ליתרון, אם יהיה פה סל, וייטמן מבקש בזק זמן. סמית מול האזורית 2-3 של האדומים, דניאל מוצא את פנוי, משחרר את סמית, ל-3! ריבאונד קוקי, חשבת אחרת? מה זה ספוג, משאבה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, כל הכדורים נופלים לו אל הידיים. אני אגיד לכם כמה כדורים כאלה כבר היו לו במשחק הזה, זה המון. שני מסע. בית יוסף עם הקרוס אובר, משאיר את רון ל-3, גם זה לא טוב, קוקיה לא יכול עכשיו לסמית שיוצא קדימה 1-3, יש לו את איתן ברחוב. זו עבירה של רון, שתי הקבוצות אובר דה לימיט, 28 שניות ושלוש עשיריות, גם ביציע לחוצים. אז בפעם הראשונה שעזבו את הטיירון ולקחו סיכון, שילבו עירוני רמת גן שילבה וחטפה שלושה, ולאחר מכן 3 פעמים ברציפות, שבפעם האחרונה שון דניאל שומר אותו ומתעלה מקיומו של הטיירון, מסתבר כמהלך הגנתי הנכון. סמית, אירבול! זה לא הזמן להוציא אירבולים. ג'י-אר? לא קרוב. עמוס פרישמן. מסמן תרגיל וחילוף, עמוס פרישמן. האגדי. תראה, הוא נמצא בתוך. גם זה לא נכנס, שתי החטאות קריטיות. רמת גן בפלוס נקודה והכדור שלה. יש את זה של 3 שניות השעונים. דניאל דוחף את בית יוסף, שולח אותו לקו העונשין. עשה בשכל? אני תכף אגיד לך, אבל אני כן יכול להגיד לך שברמת האינטראקציה בין המאמן לבין עמוס פרישמן, בין וייטמן לעמוס פרישמן שמסמן לו, תכניס את 15. 15 זה רוברט סלי. נכון. עכשיו בוא נראה אם יש פה משמע. בוא נשמע בתוך הקלחת שם, בסק זמן. על תוצאה לפניכם, הזמן פחות מ-21 שניות. בית יוסף ביתרון נקודה ילך פעמיים לקו העונשין ותראה את זה. ג'י-אר! מה זה ג'י-אר? זה רק רשת, אבל הפוך. לא ישר, אוקיי? אנחנו עושים חילופים על הכל. חילופים על הכל! אחרי, בזמן שהם משחקים בפיק אנד רול, עושים פאול! בזמן שהם בפיק אנד רול! בסדר, אם זה אחד לנו, אם זה שתיים לנו, שתיים לנו, אנחנו גם שומרים! אתה הבנת את זה? דבר עברי! בוודאי! הזרים שלך בחוץ, אתה מתעלם עמוס פרישמן, הוא לא נכנס רוברט סלי. אז יני וייצמן מדבר על מה קורה באחת הפרש, בשתיים הפרש ובשלוש הפרש, יועד בית יוסף אומר לו, אל תדאג, 3. בית יוסף לשתי זריקות הראשונה בפנים. התוצאה למטה לא מעודכנת, זה הפוך, זה 71-69. נשאר כך אחרי הזריקה השנייה של בית יוסף. הנה התוצאה הנכונה. בשתיים הפרש שומרים. כדור אחרון, האם הולכים פה להערכה? האם רמת גן גבעתיים מנצחת? 10 שניות לסוף, דניאל עולה. אין לו נקודות, כדור חוזר אצל רון. בית יוסף עכשיו, עבירה של רון. יו! 4 שניות ו-6 עשיריות לסוף, שתי זריקות מוצלחות של בית יוסף. ויכול להיות שהסיפור הזה נגמר, דניאל עשה הכל נכון, הלך חזק, קיבל לקבל עבירה, לא קיבל, הכדור שלו ג'יגלג על הטבע, תראו את זה, לוקח את סגיב דוד, עולה טוב,
כמעט, כמעט זה לא מספיק. בוא נראה את בית יוסף, שתי זריקות מן הקו הראשונה בפנים. הקהל של האדומים מחזיק את הראש, הוא רוצה עוד כדור אחד שיעבור דרך הטבעת, לא מקבל! אם תהיה פה שלושה הולכים לאחר גרינבוי מקילומטר, כמעט! הפועל רמת גן גבעתיים מנצחת בשיניים, בחניכיים, בציפורניים, אבל רושמת ניצחון 72-69 בדרבי הרמת גני הגדול. וואו, זה היה המשחק. וואו, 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 וואו. וגרינבוים, אתה יודע, יכול היה לקחת עוד 2-3, 2-3 כדרורים פנימה. אולי נתקדם קצת. אפשר שמעבירה לה והקדים אותה, אבל תראה, זאת התמונה, זה הסיפור. זה הסיפור, הקהל האדום, לבן, ביציע, שמגיע כמיעוט למשחק הזה. אבל לא שתקו מתחילת המשחק, דחפו את הקבוצה שלהם, גם כשהיא הייתה במינוס 14 במהלך הרבע הראשון, גם כשהיא הייתה במינוס 7 במהלך הרבע השלישי, והניצחון הוא ניצחון אדום, על הסגולים שהיו פה, שנתנו פייט, שהיו מרחק כמה פספוסים מתחת הסל מניצחון, אבל זה לא קרה. אז יש מאמן מנצח שעכשיו יכול לשחרר כפתור ולנשום לרווחה, והוא עם ניר קפלן. הזנתם ושרטתם וירקתם דם כמו שאתם אוהבים. זה בדיוק ההגדרה. ניצחון גדול של לב. לב גדול. האוהדים באו לאימון שלנו ביום ראשון. ככה היה באימון. ולא יכולתי להוציא מילה מהפה. וזה כל כך חשוב להם. אני מאוד מאושר, מאוד מאושר בשביל כולם. למה חיכית לרגע הזה? זה לא בגלל מכבי רמת גן. עברנו שבוע קשה, והיה חשוב לנו לנצח כקבוצה. והלב ניצח היום. דיברו לפני המשחק, כל הסיפור, כרטיסים, הזמנות שמכבי רמת גן עושים לכם חיים קשים, זה מוסיף קצת? לא, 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 זה לא קשור. זה כדורסל, אנחנו מתעסקים בכדורסל. אבל הוכחתם מי הכי יפה בעיר? אני לא... למכבי רמת גן אין לי מה להוכיח, רק לעצמנו. אז מה הוכחתם? הוכחנו שיש לנו לב גדול, ורק כקבוצה אנחנו יכולים לנצח. מה מיוחד כל כך בתמיכה של הקהל בזיסמן? אנחנו חוזרים משחק אחרי משחק, וזה משהו שאין שני לו בליגה הזאת. אתה לא צריך אותי, תסתכל. זה אנרגיות מטורפות. אבל אנחנו צריכים להביא את זה גם מעצמנו. אנחנו מחויבים אליהם להביא את זה כל יום, בכל אימון. אתה מת לרוץ אליהם בטח. תודה. איך קפלן השאיר אותו מול שער ריק שיגיד, לא היה לי שום דבר מה להוכיח והוכחנו את זה הערב על המגרש? אבל זה לא תפס, תשמע. אנחנו רואים פה קהל. בסיום המחזור החמישי בסך הכל, אף אחד לא הולך הביתה, כולם בטירוף. אם היו אומרים לך שזה תמונות מסוף מאי או סוף אפריל, לא היית חושב פעמיים. כי אני ויצמן יכול להגיד שהם לא שמחים בגלל שזו עירוני רמת גן, אבל עירוני רמת... להפועל רמת גן יש שתי מטרות השנה, להישאר בליגה ולנצח בדרבי. במטרה היותר חשובה הם כבר עמדו. ויש גם מצד מפסיד להתמודדות הזו, ובעמדת הרעיונות. קואץ', מה היה חסר היום? טוב, במשחקים כאלה שהם הכי אמוציונליים, אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו לא... 100% every my player wanted to win, but then little things in every game like this. 22 offensive rebounds they had on us. That's the thing that decided this game and every championship game. Also 32 turnovers. It's too much for a game like this with this score. That's not. You say your players wanted it. Maybe your opponents wanted it a little bit more. I would tell that I can congratulate them on the win, but I think it was tough game. Everybody gave it all they had. I congratulate to them for the victory. Mentally, is it a blow for you? For me, of course. We got to recover from this fast. It's a long championship. This with this game, we are not neither first, neither last.
we got to return to work and continue with better performances. Okay, thank you. Thank you very much. אני מברך את הקבוצה שממול על משחק טוב, בכל זאת ניצחו אותנו. אנחנו נלמד מזה. אני יודע שהשחקנים שלי עשו את כל מה שהם יכולים על הפרקט במשחק הזה, וזה מה שחשוב, זה אחד הדברים שרציתי שהם יעשו. דברים לא הסתדרו לנו כמו שרציתי, כך פחות או יותר מסכם 40 דקות של כדורסל למאמן המפסיד, אליקו פרוביץ'. יש לנו פה MVP אחד, מעל כולם, כשהעסק נתקע בהתקפה הוא ידע לעשות את הפוטבקים הקטנים, גם בהגנה, גם בהתקפה, כדורים פשוט נשאבו לו לידיים. ליסטר קוקיה הוא ה-MVP. אורי, ראית הרבה דברים בקריירה שלך, איפה הרגע הזה מדורג? רגע באמת מרגש, חייב להגיד שזה דרבי ראשון שלי בתור שחקן בוגרים, וכמה זה היה חשוב לאוהדים ולהנהלה שמשקיעים כל כך הרבה. חוויה גדולה, באמת כל הכבוד לשחקנים, ואני אתן סגיב לדבר, שהוא עשה עבודה גדולה והוא עוד צעיר בינינו, יש לו עוד הרבה מה לחוות. שער איתנו אבל, סגיב, ספר לנו איך זה הרגיש מנקודת המבט שלך, אתה מכיר את זה מהצד הסגול, אמנם לא דרבי, אבל את הכדורסל ברמת גן, שחקן צעיר שמגיע למעמד כזה, איך זה מרגיש? קודם כל מדהים, יניב והעוזרים עושים עבודה מדהימה, אנחנו צריכים לשפר עוד כמה דברים, אבל באמת כיף לחיים עם הקהל הזה, עם האנרגיות האלה, גם כשאנחנו במינוס, בפלוס, הם איתנו, ואי אפשר לא לשחק טוב שאתה איתם. עד כמה זה חשוב שיש שחקן כזה לידך ברגעים כאלה? המון, המון, הוא כל כך חיובי, לא משנה מה קורה בקבוצה, והוא מלכד אותנו, והוא מדהים, מדהים, באמת. אתה מרגיש שעם הניסיון שלך יש לך קצת אקסטרה אחריות במשחקים כאלה? אחרי יום אני מקווה שכן, אבל אני חייב להגיד שגם התרגשתי כמו ילד שרק עלה מהנוער, וזה אחד הסיבות שחזרתי לשחק, וזה באמת הדבר הכי כיפי שיש. חזרת להיות ילד קצת, צריך לומר את זה. זה דבר אחרון, אנחנו מוסרים דעה של המנכ"ל שלנו, עופר, שהוא ברצלונה, ולדעתי הוא כבר קיבל התקף לב, אבל העיקר שהוא שמח. רק בריאות, תודה רבה. כמה שאורי קוקיה חשוב למועדון הזה, כמה שבליגה הזו הוא game changer, team changer. ואתה יודע מה, הרי כדורסל גדול לא ראינו היום, אפילו לשנייה אחת. השחקנים המרכזיים, בטח בקבוצה שלו, סלי ויועד בית יוסף, עם כל האמוציות עכשיו וההתרגשות, הרי התקפית הם לא הופיעו. אז מי שיודע לנצח משחקים כאלה שבאמת צריך את המרפקים, את האקסטרה, את הניסיון, את האינטליגנציה, זה אורי קוקיה. יועד בית יוסף הוא החתמה יוצאת מן הכלל של הפועל רמת גן השנה, אורי קוקיה לא פחות. יפה, יפה לראות את הקהל הזה, ויש פה ילדים, ויש פה מבוגרים, ודור המשך של קהל אוהדים, שמלווה את הקבוצה הזאת כבר המון המון שנים, צריך לזכור, הפועל רמת גן, עוד לפני שהפכה להיות רמת גן מבטיים, הייתה אימפריה בכדורסל הישראלי, עם סטיב קפלן מלך הסלים במשך 5 עונות רצופות, עם חבורה שהמון שחקנים ממנה הרכיבו את נבחרת ישראל של סוף שנות ה-70, תחילת ה-80, עם מאמנים גדולים על הקווים, ניסי מריגר וצביק אשר, והמסורת נמשכת, הקבוצה שנעלמה מהמפה של הכדורסל הישראלי ממש, וחזרה ביג טיים. וצריך לתת קרדיט, אנחנו מדברים הרבה על פרויקט הפועל אוסישקין שהפך להיות הפועל תל אביב, זה פרויקט באמת יפה וראוי. הפרויקט של הפועל רמת גן אולי צנוע יותר, אבל מרגש לא פחות. בהחלט. אנחנו רואים את האנשים, האוהדים, שמשקיעים כאן מכספם, ראינו את הדמעות בעיניים כשהמשחק הזה הסתיים. היה כל כך חשוב להם, ושוב, אני לא נכנס פה לפוליטיקה עירונית, אבל זה סוג של הקבוצה המחתרתית, מול הקבוצה שמקבלת את כל הגיבוי העירוני. הם היו צריכים את הניצחון הזה אולי בשביל המשך הלגיטימיות, והם קיבלו אותו. אז ראינו כאן דרבי כהלכתו, משחק אולי לא ברמה הגבוהה ביותר, זה פיצסקי הקטן, אם אני לא טועה. חמוד. לא ברמה, רמת הכדורסל הגבוהה ביותר בלשון המעטה, אבל עם הדרמה ועם הטירוף ביציעים ועם האקשן על המגרש, כמו שאנחנו אוהבים את הכדורסל שלנו, עוד דרבי אחד כזה לפחות יהיה בעונה הסדירה, אולי בפלייאוף יהיו יותר. מה זה, בשבוע הבא יש לנו כבר דרבי, גליל גלבוע נגד גליל עליון, או גליל לא יודע מה, זה אנחנו מדרבי לדרבי, כוחנו עולה. יפה, יפה, אז אנחנו רוצים להגיד תודה לכם שהייתם איתנו, לכל הצוות שהגיע כאן לאולם זיסמן, ניר קפלן שעשה עבודה נהדרת על הקווים, שי האוזמן, אני גיל ברק, אומרים לכם תודה רבה ומאחלים לכם כל טוב, להתראות.